ערב טוב לכולם, אשריכם ישראל, באים לשיעור תורה ב-11 בלילה. זה נרשם טוב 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 בשמיים, שלא יהיה לכם ספק. כי הרי כל הכלל העיקרי שהקדוש ברוך הוא משתמש בזה שהוא משלם שכר ליהודי, זה הכל לפי גודל המאמץ, לפום צערה אגרה. זה יסוד חשוב מאוד שצריכים לדעת אותו. הגמרא אומרת, יפה שעה אחת בצער ממאה שלא בצער. לבוא בשמונה עד תשע בערב זה קל מאוד, חזרת על הדרך לעבודה, אני יודע, אתה עוד רענן. לבוא 11 בלילה, להישאר עד אחרי חצות, זה כבר מאמץ, וזה משלש אולי אפילו פי 10, אולי אפילו פי 50, זה רק השם יודע לחשב. אבל זה בוודאי לא נחשב כשעה רגילה, זה הרבה יותר נחשב. יוצא שאתה מרוויח הרבה יותר. אז למה הדבר דומה? מציעים לך שני עבודות בסופרמרקט. אחד קופאי, $10 לשעה, אחד במחסן בפנים, להרים סכין וכו' ולהזיע שם כל היום, $50 לשעה. הבדל גדול, לא? אתה עובד שם 10 שעות, 10 שעות עבדת פה $100, 10 שעות עבדת שם $500, הבדל ענק. זה ההבדל בין אני לעשיר. נכון או לא? אבל אמנם אתה מזיע וקשה לך, אתה עובד הרבה יותר קשה מהקופאי שיושב ומשמין בין שוקולד לשוקולד, לוחץ כמה כפתורים, כן? אבל כל בר דעת שהוא בריא כל בר דעת שהוא בריא כל בר דעת שהוא בריא אז ירצה את העבודה שמכניסה יותר כסף. אז יאמרו לו החבר'ה, מה אתה טיפש? מה, באת לעולם להיות עבד? מה הוא יענה? אני טיפש? אתה טיפש. אם כבר הולכים לעבוד, הולכים לעשות כסף, מה הולכים, לחמם את הכיסא? תן לי להרוויח. אני רוצה להרוויח. אז אם הדרך להרוויח זה לעבוד קשה, אני אעבוד קשה. לא רק זה, גם העבודה קלה בעיניו. מה הראיה בתורה שאדם מקבל משהו שמספק אותו עבור העבודה? העבודה לא נחשבת כלום בעיניו. מי הביא לי ראיה מהתורה? יש ראיה מוכחת בתורה. יפה, אתה רואה למה היית חסר פה בשיעורים, גבריאל? גבריאל חזר מסדום, חזר פה לארץ הקודש, ברוך השם, הביא איתו קצת פנינים משם. שלום שמחה, מזל טוב, שמעתי התארסת, בשעה טובה, בקרוב אצלכם. כן, טוב, בקיצור, אז עכשיו בתורה כתוב שלבן הערים על יעקב, אז מה שהוא אמר לו, עכשיו תעבוד עוד 7 שנים בשביל רחל. אבל הוא כבר עבד, דחף לו את לאה. אז עכשיו אמר לו, טוב, עכשיו תעבוד עוד 7 שנים. אז כתוב, והיו בעיניו כימים אחדים. כשהוא קיבל את אהובתו רחל, אז כבר לא אכפת לו על 7 שנים, כי הוא יודע, אני מקבל את מה שחלמתי עליו. כן, גם אצל הילדים, גם אני רואה את זה על הילדים. אם אני מבטיח להם איזה גלידה טובה שהם ככה מפנטזים עליה כל היום, אתה תראה איך הם עובדים כמו אריות. וניקיונות של פסח וזה, תעשו כך וכך וכך, תקבלו. כן, באמת? תראה, מקבלים כוח, משב של אנרגיה. ככה זה. דרך אגב, מי יכול להביא לי ראיה מתהילים שמותר לתת לאנשים שכר כדי לגרום להם לעשות מצוות? אף על פי שכתוב בפרקי אבות, אל תהיו כעבדים שמשמשים את המלך על מנת לקבל זה פרס, כן? אלא מה? בכל זאת יש פסוק בתהילים. מה מעל מה? תהילים או גמרא? מה נחשב סמכות יותר גבוהה? תהילים. תהילים זה 1,000 שנה, 1,400 שנה לפני התלמוד. תהילים זה הכל ברוח הקודש. דוד המלך הוא אחד מגדולי הנביאים. זה לא צחוק, זה רוח הקודש ונבואה. זה פסוקים, זה כמעט כמו שמשה דיבר, כמעט כמו. אתם שומעים? משה נאמר, ואת חסרי ומעט מאלוקים. שהקדוש ברוך הוא עשה אותו כזה כביכול, כזה כמעט כמו אלוה, במדרגה שלו, שהוא עלה לשמיים, מלאכים נלחמו בו וכו'. בכל אופן, אז כתוב בתהילים, דוד כותב, כשאמרתי מצוותיך, עבור, לא, עבור השכר אשר צפנת ליראיך. עכשיו, אני שומר מצוות, למה? אצלי ברור שמשתלם. בסוף אתה שם את השכר ליראיך, אלה שיש להם יראת שמיים,
מחכה להם איזה צ'ק שמן בעולם הבא, צ'ק מבחינה רוחנית, כן? אז כיוון שדוד כותב לך פסוק מפורש, שתדע לך שאני שומר, אחד הסיבות שאני שומר מצוות זה על השכר שהבטחת בעולם הבא. אם דוד חשב על זה, אז מי אנחנו שלא נחשוב על זה? נכון? טוב, בואו נתקדם. אנחנו בפני פרשת שמיני. בארץ כבר קראו פרשת שמיני. איך זה שבארץ קראו ופה רק שבת הקרובה נקרא? התשובה, כי אצלנו יום טוב היה יומיים. פסח זה יומיים בגלות. היום השני של פסח נפל על שבת. כשנופל יום טוב על שבת, לא קוראים פרשה רגילה, אלא קוראים את עניין החג. קראנו שמיני של פסח. מה קראנו? עשר תעשר, כל הבכור. זה בסופו של הקטע הזה, מדובר שם על החגים. אז לכן קוראים את זה בחג. אז מה יצא? שאנחנו כביכול החסרנו את פרשת שמינית, אבל בארץ שבת היה יום חול כבר. זה יום אחרי החג. אז קראו את שמיני. מתי נתכזז איתם? תזריע מצורע. שבת אחרי, שני פרשיות פה נקרא, הם קוראים פרשה אחת, נתכזזנו, חוזרים לשגרה. ככה זה קורה. זה קורה ליותר מפעם אחת בשנה, כן. מה קורה אם מישהו נוסע לשם, קרא פרשת שמיני, ובא לפה עכשיו הוא... שאלה טובה. מי שהיה שם בחג, קראו שם שמיני. נכון? אתה צודק. עשית קריאה. עכשיו, יש כאן נקודה, תשמעו טוב, דבר שהרבה לא יודעים אותו. החיוב לשמוע את קריאת התורה, הוא חיוב שמוטל על כל אדם ואדם, או שזה חיוב כללי על כל הציבור ביחד? מה אתם אומרים? מה נפקא מינה? מה ההבדל? אם נאמר שזה חיוב על כל אדם ואדם, אז אדם שהגיע לבית הכנסת נאמר מאוחר, היה לו כאב בטן, משהו, התעכב, נכנס כבר הם באמצע קריאת התורה. מניין התחיל 8, הגיע לבית הכנסת 8:50, 9, וכבר הם התחילו, הוא הפסיד חלק מהקריאה. אם החיוב הוא על כל אדם ואדם, הוא מחויב ללכת לבית כנסת אחר, לתפוס קריאת התורה. או אם אין כזה, לקרוא בעצמו. אבל אם החיוב הוא על הציבור, הציבור סוף כל סוף מקיימים את החיוב, הוא מצטרף לציבור, אמנם באיחור, אבל איך אומרים באמריקה? Better late than never. עדיף מאוחר מאשר אף פעם לא. אז התשובה ההלכתית היא שזה חיוב על הציבור, לא על האדם. זאת אומרת, אם אדם מסיבה כלשהי פספס את הקריאה, איך אומרים? לא סוף העולם. אם יש לו סיבה מצדקת, אין לו חיוב להתחיל לרוץ, לשמוע את הקריאה. יש חסיד, מידת חסידות, כמובן שהוא לא יוותר על הקריאה, הוא ימצא כבר מקום וכו'. אבל כמו שאתה אמרת, אדם שהיה לו אונס, היה בחג בארץ, עכשיו הוא חוזר לפה, הוא בעצם שמע שם, אז הוא שומע פעמיים. אתה צריך לשאול הפוך, אדם שבא מהארץ לפה, והיה כאן בחג, ועכשיו נאלץ לשמוע קריאה של שמיני של פסח בשבת, כי אף אחד פה לא קרא פרשת שמיני. ועכשיו הוא הולך לארץ, הוא שומע תזריע. אז הוא הפסיד את פרשת שמיני, בכלל לא שומע אותה. אין בעיה, שמע שנה הבאה בעזרת השם. כן, טוב. דרך אגב, שתדעו שפעם, הרי הקריאות של התורה, משה תיקן, עזרה תיקן, הימים משה תיקן, חלק עזרה תיקן. פעם היו גומרים את קריאת התורה לא כל שנה. עכשיו כל שנה שמחת תורה, כל שנה מסיימים מחזור של כל התורה. פעם היו מסיימים את זה פעם בשלוש שנים. כל שלוש שנים היו גומרים את הקריאה. אחר כך באיזשהו דור שינו את זה. למה? היה חיים הרבה יותר קלים, כן? שניים מקרא אחד תרגום, במקום לשנת הזה שעתיים, היית גומר חצי שעה, כן? אז עכשיו אתה רואה שעושים את זה בשנה אחת. טוב, לא ניכנס לזה, זה לא הנושא. הנושא שלנו, אנחנו צריכים לדבר קצת על הפרשה. יש כמה דברים מעניינים בפרשה הזאת שכדאי לשים עליהם את הדעת. קודם כל, כתוב, והיא ביום השמיני, על איזה יום שמיני מדובר פה? איזה שמיני? מה זה ביום השמיני? הרי כל פעם שאומרים יום עשירי, יום עשרים, יום שמיני, יום זה, אז הם מתחילים את הספירה מאיזשהו יום. יום השמיני למה? מה זה היום השמיני הזה? בואו נראה. כתוב, ביום השמיני הכוונה למילואים. מה זה למילואים? קראו להם צו 8, היה מבצע בעזה. יום השמיני למילואים, כן? אז כמובן שפה מדובר על הקדשת אהרון ובניו לתפקידי הכהונה שהוקם במשכן זה עתה, כרגע.
עכשיו הקימו את המשכן, מתי? ראש חודש, ניסן. הקימו את המשכן, קורא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. הוא קורא להם, ומתחילה הכהונה עכשיו. כן? עכשיו בואו נראה... תכף נראה. קודם כל באמת בהתחלה במקור מי צריך להיות כהן? משה. והקדוש ברוך הוא נתן את הכהונה בסוף לאהרון. השאלה, קודם כל השאלה היא כזאת, מה משה הרוויח מזה שהשם לקח ממנו את הכהונה? מי יגיד לי? זה חידה. עוד לפני שנתחיל את השיעור, אני זורק לכם חידה. סליחה, מה הייתה השאלה? הוא שואל. אז השאלה הייתה, משה, שהשם העביר את הכהונה ממנו, יש לך הצעתה מאוחרת. ככה 20 שניות להתחיל לחייך. וואה, אתם באתם, אתם לא חדים היום אחרי החג. טוב, נחדד אתכם בתוך כדי השיעור. אז משה באמת, הקדוש ברוך הוא העביר ממנו את התורה, את הכהונה לאהרון ובניו. מה הרוויח מזה משה? לוי. אבל כולם מבינים שלוי זה ירידה, כהן זה מעל לוי, נכון? אז מה הרוויח מזה משה? לא שאלתי מה... זה חלק מההפסד שלו, שהוא נאלץ להסתפק בלוויות. מה הרוויח מזה? שהוא יכול היה להחזיר את גרושתו ציפורה. אם לא זה, בעצם משה לא יכול להחזיר את גרושתו, כי כהן שהתגרש מאשתו, הוא לא יכול להחזיר אותה. לכן פה בבתי דין, ממררים קצת לכהנים את החיים, לפני שנותנים להם לגרש את נשותיהם. אומרים להם, חביבי, זה מעוות לא יוכל לתקון. ברגע שאתה מתגרש, אין דרך להחזיר ביניכם. תעשו שלום בית, תחשבו, תחזרו עוד חודש, לך, יועץ, נישואים, זה הרב פלוני, זה תפל בכם, תלכו לרבנית הזאת, שהיא תהיה בקשר עם, מה לא עושים? קחו הנה דיסקים קצת, שלום בית. ממילא, כל זה אחרי שרואים שכבר הגיעו מים עד נפש, כבר אין טעם, זה ממש כבר חילול השם, כל הנישואים האלה, אז מגרשים. טוב, בכל אופן, בואו רגע נראה, אנחנו נעשה קצת סדר בדברים. אני רוצה שאנחנו נבין קצת את הפרשה הזאת, אבל לא סתם פשט פשוט. אני רוצה שאנחנו נבין אותה לעומק. בואו נראה מה, איך מתחילה הפרשה. בואו נשמע טוב טוב מה אומר פה, מה אומרים פה המפרשים. דבר ראשון, ויאמר אל אהרון, כן, קח לך עגל בן בקר לחטאת, והי לעולה תמימים. והקרב לפני השם, ואל בני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עיזים לחטאת, ועגל, וכבש בני שנה תמימים לעולה. רואים שהחיוב לאהרון ולבניו זה חיוב אחד, והחיוב לבני ישראל זה חיוב אחר. מי יכול לומר לי, למה אל אהרון רק עגל בן בקר, עגל הכוונה, עגל צעיר, לחטאת, קורבן חטאת, ועיל אחד, לעולה, תמימים, שניים, והקרב לפני השם, תמימים, הכוונה אין בהם מום. לא חסר לו איזה אוזן, עין שלו, הכל במקום, שום דבר לא שבור, עצמות וכו'. כי לא מקריבים לפני השם דברים עם דפקט. כן? דברים שיש בהם פגם, לא מקריבים. בכלל, הקדוש ברוך הוא אוהב שלמות. מוטב מעט בכוונה, מהרבה שלא בכוונה. הכוונה, אפילו תתפלל פחות זמן, אבל בכוונה, בשלמות, כמו שצריך, עדיף מאשר הרבה בלי כוונה. או למשל, אם יש לך עכשיו לחם טרי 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 מהתנור יצא הרגע לכבוד שבת, אבל הילד התינוק לא מבין שבת לא שבת, חתך מזה חתיכה, עשה בזה חור. ויש לך לחם משלשום שלם במגירה, אבל לא טרי, אבל הוא שלם. איזה מהם אתה משתמש להמוציא? השלם. מים, אז זה הרבה יותר טרי, מה, יותר כבוד, לכל לחם טרי, לשבת, תענוג, לא? יש בו פגם כבר. לקידוש צריך שני לחמים שלמים. אחד זה לקידוש, והשני זה לחם משנה, זכר למן שירד שניים ביום שישי לכבוד שבת, כן? טוב, נתקדם. אז השאלה, הרבה שואלים, למה אצל אהרון העגל לחטאת, ואילו בני ישראל העגל הוא לעולה? הרי ידוע שהעולה, מה ההבדל בין קורבן חטאת לקורבן עולה?
יש לי שיעור על הקורבנות שמסביר את כל ההבדלים, אבל כרגע עכשיו אנחנו תקועים פה, רוצים להבין מה ההבדל בין קורבן חטאת לקורבן עולה. קורבן עולה הוא בא לחפר על הרהורים של חטא, שאדם יש לו הרהורים שאסור להרהר, אבל הוא לא הגיע למעשים. אבל זה הרהורים, יש הרהורים שעליהם נאמר הרהורי עבירה קשים מן העבירה. מתי הערעורים הם יותר קשים מהמעשה? מה ההיגיון פה? הרי מעשה, אם אני עכשיו מהרהר להרוג מישהו, כל היום מהרהר להרוג אותו, אבל מחזיק את עצמי לא להרוג אותו, או מהרהר דקה ויורה בו, והורג אותו, איזה משני המקרים יותר חמור? שהרגתי אותו, נכון? אז מי הרגתי אותו? זו הוצאה להורג. אם עכשיו חיברו אותי למכונה שקוראת מחשבות ורואים שכל היום אני מהרהר להרוג אותו, מה יעשו לי? כלום. אולי החבר'ה יתרחקו ממני, הוא יגידו שאני חמום מוח, אבל לא, אבל להרוג אותי, לא יכולים להרוג אותי, על מה? סמך מה? זה שאני חושב להרוג אותו? סתם. אלא ברור שלא על זה נאמר. כל דבר יש את העומק שלו, צריך לחקור. על מה נאמר הרהורי עבירה קשים מן העבירה? על זימה, על עריות. בן אדם עכשיו הולך עושה עבירה עם בחורה. עשה איסור חמור, האיסור לקח 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה, נגמר, הלך. עכשיו היא עובדת איתו במשרד, חודשים הוא מערער עליה דברי זנות. חודשים, בלי הפסקה. מה יותר גרוע? זה עבירה שהיא לא מפסיקה. כי הרהורי זנות, כבר ההרהור עצמו הוא עבירה חמורה. יש דברים שההרהור הם לא עבירה. אתה מערער לתת, לא לתת. זה לא עבירה. אתה מתחבט בתוכך אם לעשות, לא לעשות. אבל ברגע שאתה מערער על בחורה דברים לא צנועים מיד, איך שאתה מתחיל לערער, כבר העבירה מן התורה מתחילה, לא מדרבנן, לא לטעות. זה יותר גרוע מלאכול חזיר. יש אנשים, תבוא, תגיד לו, הנה, תאכל חזיר, תאכל. אנחנו יודעים שאתה רעב, קדימה, מוי שלה, תאכל, תאכל. לא, מה, השתגעת? נו, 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 אני צחק אותה צדיק, כבר 10 שעות לא אכלת. הנה, הנה, סטייק חזיר, על חשבוני, תאכל, תאכל. מה יגיד? לא אוכל. תגיד, אין אוכל עד מחר בצהריים, תאכל. לא. בשדה תעופה יש לו, מביאים לו איזה מקדונלד בשר כלבים, לא רוצה לאכול. אומרים לו, תאכל, אומר, אני אסבול עד מחר. אומרים לו, מה, זה יותר גרוע מיום כיפור, מה? זה כבר יהיה 1.5 יום צום, תאכל, לא אוכל. אבל בינתיים יושב בשדה תעופה, חושב על 300 בחורות שעברו שם כל היום. מסתכל על ההיא ועל ההיא, וחושב על זאת, וזה מסתכל על הגוף ועל ה... ומערער. זה נאמר, הרהורי עבירה קשים מן העבירה. עכשיו, איפה זה כתוב בתורה? אנשים בדור הזה כולם שואלים, איפה זה כתוב? תוכיח. איפה זה כתוב בתורה? פסוק. זה כתוב בכמה מקומות. אני אתן לכם אחד מהמקורות. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים. שימו לב, משתמשת התורה בלשון מילת זנות. לא כתוב אשר אתם מערערים או אשר אתם חושבים, אשר אתם זונים אחריהם. שומעים? העיניים והלב. העיניים רואות, חומדות, הלב חומד. ככה כתוב בגמרא. העיניים זה סרסור לעבירה. אם אדם היה עיוור, אז אין לו תאווה עכשיו להסתכל על כל אישה שעובר, הוא לא רואה כלום. ברגע שהעיניים שלו פתוחות, הוא מתחיל לערער עבירות. העיניים מתחילות את התהליך. אחר כך הלב מתחמם, כל היצר הרע, הלחץ דם שלו עולה, ואחר כך הוא עומד בתור באיזה מרפאה קלינית, כדי לרצוח את הילד, כדי לגמור את ה... איך אומרים? מכסה פשעיו לא יצליח. הוא מודה ועוזב ירוחם. הוא רוצה עכשיו לחסות על הפשע שלו, אז רוצים גם לרצוח את התינוק. מה, לא מתאים לו, הוא בן 20 עוד, הוא לא גמר אוניברסיטה. התינוק הזה זה עצם בגרון. נו, אז מה? עצם בגרון, עצם בגרון. אז מה, מותר להרוג בן אדם שהוא עצם בגרון? מה זה שטויות האלה, עצם בגרון? האדם עכשיו נולד לו ילד אוטיסט. מה, הוא יהרוג אותו? כי זה עצם בגרון? כי עכשיו הוא צריך להשקיע בו כמו 10 ילדים ביחד? אז מה, מותר להרוג אותו? זה היטלר אמר, מותר, צריך להרוג אותם. את הנכים, את הזה, כל מי שהוא לא אהב, צריכים להרוג אותו. אבל התורה לא אומרת ככה, חס ושלום. אחד שרצח אוטיסט, מה העונש שלו בתורה? מוות.
אבל הוא אוטיסט, או שאני יודע מה, הוא דן סינדרום, או שאני יודע מה, הוא פגוע מוח, או שהוא חצי בקומה. מה ההבדל? אסור, כל אחד מהם זה רצח. בן אדם רצח ילד בן 18, ורצח אדם בן 118. מה העונש בשני המקרים? מוות בשניהם. תגיד, איפה הצדק? זה כבר גמר, זה כבר סוס גמר, 118 שנה, מה? עוד יומיים במלא היה מת, מה כבר קרה, מה? אבל זה עוד לא התחיל את החיים שלו, איך הרקת אותו, ילד קטן, ככה. לכאורה, מי מגיע עונש יותר גרוע? לזה שרצח את הנער, לא? הוא עשה נזק יותר גדול, גם לבן אדם וגם בעולם. אלא מה? כיוון שכל שנייה של חיים של יהודי, זה יכול להביא לו נצח נצחים בעולם הבא. זאת אומרת, כל שנייה, כל דקה, היא יקרה מפז. ורגע שקיצר את החיים של בן אדם, אפילו בדקה, כיוון שבדקה הזאת היה לו פוטנציאל להגיע למקום של נצח נצחים, לעשות תשובה, להלל את השם, לרשום צ'ק של מיליונים לאיזו ישיבה, ובדקה הזאת הוא קנה את עולמו, להחזיר יהודי בתשובה בדקה הזאת, לתת לאיזה יהודי כמה דיסקים, ולמחרת היהודי הזה חזר בתשובה. אפשר בדקה המון להספיק. דרך אגב, דקה של לימוד תורה בממוצע זה 1,000 מצוות מהתורה. דקה אחת. הנה כבר אנחנו מדברים פה 20 דקות, כבר עשינו 20,000 מצוות. החילוני הממוצע לא עושה את זה ב-70 שנה של חיים, אם הוא לא הולך לשיעורי תורה. לא נקלע לו איזה דיס, כלום. כל החיים שלו עשה פה מצווה, שם מצווה, פעם בחיים הניח תפילין בבר מצווה לתמונות. עשו לו קצת תמונות, כן. פעם אחת הוא שכנע איזה דוד שלו לחזור לדודה שהם רבו. הנה, עשה שלום בית. פעם אחת, אני יודע מה, שמע בטעות קידוש. יצא לו כמה מצוות בחיים. כמה תחבר 70 שנה של חיים. הוא לא עושה מה שעשינו פה ב-20 דקות. זה מציאות. זאת אומרת, הדקה של יהודי היא יכולה להיות נצח נצחים. ממילא, זה לא משנה. הוא היה בן 100, הוא היה בן 30, הוא היה בן 20. דקה לקחת לו מן החיים. כבר על זה מגיע לך עונש מוות. כל השאר זה אקסטרה, בעולם הבא כבר יטפלו בך. אבל על הדקה הזאת כבר התחייבת מוות. לקחת 2 דקות קל וחומר. לקחת 100 שנה, 100,000 פעם קל וחומר. אבל הדקה, על הדקה מספיק אלה לקבל עונש מוות. כי רק השבח הוא לא מעניש אדם מילימטר יותר מה שמגיע לו. מילימטר. אז אם הרקת בן אדם שמחובר למכשירים ככה בבית חולים, הוא לא יודע איפה הוא בכלל, תשאל אותו איזה יום, הוא לא יודע. אם אתה לקחת את החיים של הבן אדם הזה דקה לפני שהוא היה מת במילא, בזמן שהיה סנהדרין, היו דנים אותך למוות. ניתקת לו בידיים את המכשירים. מכאן רואים מה הערך של החיים, ואנשים מבזבזים את זה על כדורגל. על שטויות. על מה שורפים את החיים. תראה מה זה ערך של חיים של בן אדם. כי אתה רואה מפה אחרת איך זה לא הגיוני, על אחד שקיצר 100 שנה ואחד שקיצר כמה ימים, אז אותו עונש? התשובה היא כן. טוב, נתקדם הלאה. אז אמרנו, קורבן עולה, זה על הרהורי חטא. וחטאת זה על עבירה שהיא בפועל. לכן התורה מתחילה, ואם עולה קורבנו, כי ההרהור תמיד קודם למעשה. אז מתחילים בתורה את ה... מה זה הצפצופים האלה? כי התורה מתחילה, כן, בהרהורים, ואחר כך עוברים למעשה. אז בחטא העגל, אהרון מה חטא? חטא אהרון או לא בחטא העגל? כן. הרי אהרון זרק את כל הנזמים, את הגילים, את הטבעות, שאספו כל האנשים, הוא זרק את הכל לאש, הם עשו כישוף ויצא עגל. זה לא שאהרון בנה עגל בידיים, ככה כתוב בפסוק. הוא זרק הכל לאש, אחר כך שמשה ירד, אהרון אמר לו, זרקתי הכל לאש ויצא העגל הזה. איך יצא? היו אלופי הכישופים אז. הכישופים היו בעולם חזקים מאוד אז בזמנם. פתאום יצא עגל. אז חטא או לא חטא אהרון? האחיין שלו חור, בן מרים, גם כן אמרו לו תעשה לנו, לא הסכים, הרגו אותו. אז אהרון אמר, תראה, משה אבוד, לא יודע אם נחזור או לא. היה צריך לחזור, לא חזר. חור בן מרים הלך, הרגו גם אותי, העם הזה ילך לבדון. זה איך אומרים, מה אני האחרון שיכול להיות פה להציל אותם פה. אז מה עשה? הוא משך זמן.
אמר, בוא, אני, כמה שיותר אני אמשוך, לכו, תביאו, תאספו, בינתיים משה ירד. מה יעשה המסכן שזרק הכל לאש, פתאום יצא עגל מוכן? הרי מה זה, למה זורקים זה דברים לאש? כדי להתיך את זה, ואחר כך צריכים לפסל במקרה הזה יצא לבד, מוכן. ממילא, אהרון, במחשבה, הוא חטא, לא. לא היה לו שום מחשבה לעבודה זרה. הוא לא רצה שיעבדו עבודה זרה, הוא לא רצה. כוונתו הייתה טובה, הוא ניסה לעכב את הפעולה בתקווה שבינתיים יחזור משה. אולם בפועל נוצר העגל, לכן עליו רק להביא חטא. תראו איך הכל מדוד בתורה. אנשים קוראים את זה ולא שמים לב. הוא צריך להביא רק על מה שעשה בפועל. זה מה שכתוב, לעשות את העגל. בני ישראל לעומת זאת חטאו במעשה. אמנם זה מעשה של הערב רב, כי הקדוש ברוך הוא אמר למשה רד כי שיחת עמך. הכוונה אלה שהוצאת ממצרים, הם שיחתו. אבל מה התלונה נגד בני ישראל? הרי בני ישראל לא מאמינים בפסל מטופש. נכון? הם ראו את הניסים שהיו במצרים. ראו שהקדוש ברוך הוא השמיד את כל האלוהות של המצרים, דהיינו הכבשים והכל. אז מה בני ישראל ירקדו סביב העגל? אלא מה? שאלה שהתגיירו מתחילים לעשות עבודה זרה ולא עשו שום דבר נגדם, נתנו להם להמשיך לרקוד, עומדים בצד ובוכים. יש מצבים בחיים, כמו שהשם אמר למשה, מה תצעק אליי? קום! מה אתה צועק עכשיו? התחלת להתפלל, קורא תהילים. רוץ עכשיו, תעשה מעשה, תעשה פעולה. מה זה עכשיו? התחלת להתפלל עכשיו? יש זמן לתפילה, יש זמן ללחם, יש זמן לרוץ, יש זמן לעמוד, יש זמן... לכל דבר שאת הזמן שלו. כן? אלא, אז אנחנו רואים שהם, כיוון שהחטא שלהם היה ממש בפעולה, שהם היו צריכים לעשות פעולה ולא עשו, או שחלק מהם כן עשו. ממילא רואים את ההבדלים פה. עכשיו, בתורת כהנים, שזה על ויקרא, מה זה? ספר ויקרא קוראים לו תורת כהנים. למה? כי כל הספר הזה הוא על קורבנות וכהנים. כמה זמן ספר ויקרא מתאר בעולם מבחינה היסטורית? למשל, ספר בראשית הוא 2,200 שנה, מתחילתו עד סופו. פרשת בראשית, בראשית ברא אלוקים עד פרשת נוח, מתארת 1,400 שנה בבריאה, מבריאת העולם עד שנת 1,400. פרשת נוח מגיעים ל-2,200 שנה, פרשת לך לך 100 שנה, אברהם כל התהליך שלו 100 שנה. אז זה 40 שנה. אז עכשיו, ספר ויקרא, כמה מתאר? כל הספר ויקרא. חודש. מראש חודש ניסן עד ראש חודש אייר. זהו זה, סך הכל חודש. אתם רואים שהתורה זה לא ספר היסטוריה, לא מחלקים את זה לפי שנים, לפי זה, אלא לפי עניינים. יש עניינים שמצריכים עריכות, ויש עניינים שהם בקצרה, 1,000 שנה, אתה יכול בארבע שורות לחסל. מה יש לדבר? על מי ידברו? על כל העובדי אלילים שהיו? מה יש להרחיב? מהאדם הראשון עד נוח, מה כבר יש לכתוב? כמה אירועים שהיו, גמרו את הכל. אבל פה זה כבר מסורת לשנים, זה בית המקדש, זה קורבנות, כל דור ודור, אז חייבים להרחיב, לכן חודש ימים, ספר שלם. גם ספר דברים, דרך אגב זה חודש. זה הצוואה של משה לפני שנפטר. חודש האחרון של חייו. זה משה נתן נאומים, אחד אחרי השני שם, סגר את התורה בחזרה על כל מה שהשם אמר ומה שעשו בסדר ומה שעשו לא בסדר. צוואת מנהיג לפני שמסתלק לעמו. אז כתוב בתורת כהנים, אומר, מדוע עליהם היה להקריב עוד אחד צעיר יותר מהארון? בכל זאת הם הקריבו גם קורבן אחד נוסף. לא רק שיש שוני בסוג הקורבן, אלא הם הקדוש ברוך הוא אמר שהם יקריבו עוד אחד. למה? כי גם עכשיו גלגלו עליהם את החטא של מכירת יוסף. מה חטאו ביוסף השבטים? מי זה השבטים? הם המייסדים של עם ישראל, האבות שלהם. אבותיכם חטאו. איך אבותיכם חטאו? הם לקחו את יוסף, זרקו אותו לבור, לקחו כותונת שאבא שלו עשה לו, טבלו את זה בדם של עיזים. למה דווקא דם של עז?
זה דומה לדם של אדם, הכי הרבה, מסתכלים, מריח, צבע, נראה דם אמיתי. אבותיכם חטאו בדם עיזים, אתם צריכים להקריב עז אחד, שעיר, שעיר זה עז, קורבן על חטא מכירת יוסף. למשל, חז"ל דשו, מה באמת ההתנכלות הזאת של האחים ליוסף? האם באמת בגלל שאבא עשה לו חליפה על זה הם קינו בו? האם בגלל שבאמת יוסף דיבר עליהם לשון הרע ואמר עליהם כל מיני דברים לא בסדר, אז הם שנאו אותו? אז מסבירים חז"ל קצת יותר עמוק. כמובן שכל הדברים האלה זה אמת, אבל בכל זאת יש קצת יותר עומק פה בעניין. ירובעם בן נבט, מאיזה צאצא של מי הוא? ירובעם בן נבט היה מלך שמצד אחד ידע את כל התורה, חז"ל אומרים עליו, כל מהלך בתורה היה לו 127 דרשות עליו. כל נושא בתורה 127 דרשות שונות הוא יכול לתת לך עליו, בממוצע. ובסופו של דבר היה רשע ואין לו חלק לעולם הבא. גמרא בסנהדרין אומרת, זה אחד מאלה שאין להם חלק לעולם הבא. ידע את כל התורה ואיבד את עולמו. למה? גאווה. חטא היוהרה, חטא הגאווה. הקדוש ברוך הוא חס עליו, כיוון שסוף כל סוף הוא היה תלמיד חכם גדול. אמר לו, חזור בך ואתה ואני ובן ישי נטייל יחדיו בגן עדן. שאל אותו, מי בראש? אמר לו, בן ישי, הכוונה דוד. אמר לו, לא מעוניין. שומעים מה זה גאוותן? זה כמו שאתה בא עכשיו לשני גדולי הדור, אתה אומר לאחד, אני תכתוב מכתב כך וכך, ואתה מובטח לך להיות בגן עדן. אומר, לא מעוניין, זה יפגע לי בכבוד. מה אכפת לך מהכבוד שלך עכשיו? אתה מבטיחים לך גן עדן, כבוד. אלא מה, כבוד זה כבד מאוד על המשקל. מי שרודף כבוד, לא יסבע. כמו שאוהב כסף, לא יסבע כסף. מי שאוהב כבוד, כל חייו היא משימה אחת ארוכה איך להדיר את שמו. תראו את העשירים, הם לא נותנים כמעט אף פעם צ'קים שמנים, אלא אם כן ישימו את שמם על הבניין. ברגע שאתה אומר לעשיר, תשמע, התחבטנו בסוגיה והחלטנו בסוף לא לשים את שמך על הבניין. מה הוא מיד אומר? אין עסקה, תחזירו את הכסף. כל העניין היה שתשימו את שמי על הבניין. אומרים לו, אבל תראה, זה תלמוד תורה, ילמדו פה 400 ילדים, יצאו מפה רבנים, זה 20 שנה, 30 שנה, יהיה כאן תורה בלי הפסקה מהבוקר עד הערב. לא, רימיתם אותי. הבטחתם לי שהשם שלי הבניין, תחזירו את הצ'ק. היו דברים מעולם. ודאי, מה השאלה? מה השאלה? אני אחד אמר לי, אמר לי, אני אתן לך מיליון דולר. יש לך איפה לשים את השם שלי? אמרתי לו, מה אתה מתכוון? אומר לי, יש לך איזה בניין? מה, אתה אומר שיש לך ישיבה? אני אומר לו, כן, יש לי ישיבה, אבל הבניין הוא לא בבעלותי. אומר, אי אפשר לשים שם את השם? אמרתי לו, לא. אני יכול לשים את השם שלך על הדיסקים? אומר לי, דיסקים זה לא רציני. בניין הוא רוצה. בסדר, לא אכפת לו לתת מיליון. רק בשביל השם, שיהיה על בניין. מה רב הדיסקים? טוב, זה לא אדם פיקח. היה פיקח, הוא היה רוצה לשים את שמו על הבניין. מי שיש לו שכל, שנותן לבניין, רוצה שהשם שלו יהיה על הבניין, זה לוקח לו 90% מהשכר הרי. על הכבוד שהוא מקבל בעולם הזה. ככה הזוהר אומר. כמעט את כל השכר זה לוקח לו. יש כאלה תורמים לבית הכנסת, פרוכת, מנורה, כותבים 20 פעם, לוקחים את זה לחרת. נדבת משפחת כהן. מה עכשיו אכפת, קרמת 20 שקל, נדבת משפחת כהן. לא צריך לכתוב. מה פתאום, מה השם לא יודע מה. אומרים, אדרבה, זה שכותבים זה כביכול כפירה בהשם. כאילו אם לא נכתוב, השם לא יודע. מה? לא זוכר, לא... מה, השם שכח? מה יש אצל השם שכחה? הוא צריך בפנקס לבדוק. אומרים, הכסף הזה שאני תורם יהיה לעילוי נשמת כך וכך, נגמר הסיפור. לא צריך לכתוב, לא צריך לחזור על זה, לא צריך להדפיס, חבל על הכסף, אדרבה, אתה רק מפסיד מזה. זה זוהר, זה לא אני. חוץ מזה, זה סברה פשוטה, מה? גם בלי זוהר, זה סברה פשוטה. אדם שמתעדר, שם שמות וזה, זה מביא לו כבוד. השידוך שלו יהיה יותר טוב, ירוצו אחריו, יעשו לו כבוד, מושיבים אותו ליד הרב, מה כל זה? למה? בגלל הקרחת היפה שלו, למה מושיבים אותו ליד הרב? למה? למה שיודעים שהוא נתן צ'ק שמן והשם שלו על הבניין, כמו גם בתי כנסת, יש את הלוח הזה, פרנסי הציבור. מי שפיקח, ייתן, יגיד, אל תשים את השם שלי שם. לפעמים אין ברירה, כי אחר כך אנשים מקפידים עליך.
אומרים, תראה, הוא אוכל אצלנו והוא אף פעם לא תורם. יש כאן עניינים שצריך לשיקול דעת בזה. אבל על הבניין, מה אתה צריך כבוד? אלה סעודה שלישית, כל פעם מישהו אחר תורם, כדאי שידעו שגם אתה תורם, שלא יתחיל שנאת חינם סתם. יש דברים שאין ברירה, חייבים לפרסם. כמו שהיה בזמנו הרב בן ציון אבא שאול זצל, שהחייה את החתן בזמן חתונה, שהחתן נפטר בזמן החופה, חתן נפטר, והוא שנים סירב שיפרסמו את הסיפור הזה. הוא ביקש מכולם לצאת, נשארו שם רק כמה אנשים. והחתן מת לגמרי. ומת, קיבל דום לב, נפל ומת בזמן החתונה. הוא אמר לו כל מיני דברים באוזן, לעולם לא נדע מה. הוא אמר לו כל מיני דברים באוזן והחתן חזר לחיים. ושנים הוא סירב בתוקף שיכתבו את זה ושידברו על זה, עד שפנה אליו רב יהודה צדקה זצ"ל, ראש ישיבת פורת יוסף, אמר לו, אני מבקש ממך בכל לשון של בקשה, תפרסם את הסיפור הזה, תסכים, תן הסכמה שיפרסמו את זה. למה? הוא היה מאוד ענב, הוא לא אהב את הכבוד וזה. אז הוא אמר לו, למה? מה השנה היום מאתמול? אומר לו, הדור חלש, צריכים שהנס הזה יתפרסם. אנשים חלשים באמונה. יש לסיפור הזה הרבה עדים בכל זאת. היו כמה שהיו שם תלמידים ואנשים מבחוץ ראו. חתן חזר לחיים, זה לא צחוק. הוא היה מת כבר, באו, בדקו אותו, אמבולנס. מת, לא יודעים מה לעשות. לפני 30 שנה, משהו כזה. 40 שנה אולי אפילו. בקיצור, אז מה אנחנו רואים? הוא היה מקובל הרי גדול מאוד וגם הכביא את זה. אף פעם לא הציג את עצמו כקבליסט. טוב, נתקדם הלאה. אז השבטים ראו ברוח הקודש שמיוסף יצא ירובעם בן נבט, שהוא מצאצאי יוסף, והוא יביא הרבה צרות ויחטיא את עם ישראל ויעמיד עגלים. עגלים, מה הוא העמיד? העמיד שני עגלי זהב בדרך לירושלים ושם משטרה וסגר את הדרך, שאי אפשר לעלות לרגל. למה? בגלל שהמלכות הייתה מחולקת. מלכות בית דוד נחלקה. למה? כי דוד, אתם מכירים את הסיפור עם השדה? עם הסיפור עם השדה שסיפרו לדוד לשון הרע, והוא האמין ללשון הרע, והוא קיבל עונש, מידה כנגד מידה, שהמלכות תתחלק, המלכותו תתחלק, ומה קרה? זה נחלק לרחבעם וירובעם. רחבעם מלך בירושלים, וירובעם מלך בשאר הארץ שם, ועכשיו יש שעולים לרגל בזמן בית המקדש, רק מלך אחד יושב בעזרה, אין שניים שישבו, רק אחד. אז אמר ירובעם, אני עכשיו ילך, אני אעמוד כמו אחד העם בקהל, והוא יישב רחבעם, הוא המלך, כולם יגידו מה, אני מלך צעצוע, אני סתם, לא שווה, אני לא הולך. אבל אנשים, כל אלה של ישראל, רוצים לעשות, לקיים מצוות עלייה לרגל בחגים, פסח, שבועות, סוכות. אומר, אני כבר אמצא איך שלא ילכו. מה עשה? שם להם עגלים. אומר, כולם נקטיר לעגלים. שומעים כזה דבר? למרות, אז האלה השבטים ראו שמיוסף יוצא אחד. אמרו, עדיף נהרוג את יוסף שלא יצא העובד אלילים הזה ירובעם, מאשר יהיה את כל הצרות האלה שיבואו ממנו. כן? זה העומק שבדברים. לכן גם פה אומרים להם, מה אומרים להם? תקריבו עגל. כן? מה? חטאת על מה שקרה, כן? עכשיו, בואו רגע, אני אכניס אתכם קצת לעומק הדברים, עוד קצת יותר עמוק, כשנבין בשבת שתשמעו את הפרשה, יהיה לכם קצת יותר מושג. הפרשה הזאת, אמרנו, היא נקראת פרשת שמיני למילואים. יום זה חל ביום ראש חודש ניסן, שבו הוא קם המשכן. כמה זמן אחרי יציאת מצרים הוא קם המשכן? כמה זמן? 40 יום, לא? חודש. לא. שבועיים. מהרגע שיצאו ממצרים עד שהקימו סוף סוף את המשכן, כמה זמן עבר? יצאו ממצרים באיזה חג? פסח. קיבלו את התורה באיזה חג? שבועות. כמה זמן שבועות אחרי פסח? 49 יום. 7 שבועות. כן. יפה. מתי הקימו את המשכן? הרי לא לפני מתן תורה. זה בלתי אפשרי. מתי? בדיוק שנה אחרי. מתי? שנה פחות שבועיים. ראש חודש, ניסן, של השנה הבאה. כן? בשנה השנייה ליציאת מצרים. ומאז והלאה אישרה הקדוש ברוך הוא את שכינתו בקביעות במחנה ישראל. ירדה השכינה למחנה. חז"ל אומרים במסכת מגילה עמוד ו', כתוב ככה,
אותו היום שהוקם בו המשכן, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ. יום בריאת העולם, ככה היה שמחה בשמיים. לכן כתוב כאן, ויהי ביום השמיני, ובבריאת העולם כתוב, ויהי ערב, ויהי בוקר, מעין גזרה שווה, ויהי ויהי. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, ויהי זה מילה שמחה או מילה עצובה? עצובה. עצובה. כל מקום שכתוב ויהי זה מסמן שאיך אומרים איליה וקוץ בה. משהו לא היה מושלם. אם מקימים את המשכן, למה כתוב על זה ויהי? היה כתוב, היה צריך להיות ויהיה או ויהיו. מה, למה כתוב ויהי? בריאת העולם זה דבר טוב או דבר רע? למה כתוב ויהי? כי יש גם רשעים, לא הכל מושלם. יש הרבה גם רע בעולם. כתוב ויהי. אז זה פשוט על העולם. אבל על המשכן, למה כתוב ויהי? כי נפטרו נדב ואביהו בני אהרון. אהרון היו לו ארבעה בנים. אלעזר, איתמר, נדב ואביהו. שניים מתוך ארבע הלכו ברגע. שניים שהיו צריכים לרשת את משה ואהרון. שניים שהיו גדולים, לפי חלק מהדעות אפילו גדולים יותר. הם הלכו ברגע, תכף נראה את המוות שלהם, מה זה מסמל פה בחיים שלנו בעולם. דרך אגב, שתדעו, אם תשימו לב, כל חודש ניסן מתים גדולי תורה. השנה, הפוסק הכי גדול בעולם, הרב ווזנר, אחרי שהרב אלישיב והרב עובדיה עלו לגן עדן, מי שהיה הפוסק הלכה הכי גדול בעולם זה הרב ווזנר. הרב ווזנר בליל הסדר נפטר, בארץ. עכשיו, לפני שבועיים, ליל הסדר הראשון, לילה הראשון, כניסת פסח. כניסת פסח נפטר הרב ווזנר. סיום הפסח, הרב חיים גרנמן, היורש של החזון איש, נפטר. שני החכמים הכי גדולים בעולם נפטרו, הראשון בתחילת פסח, השני, כאילו מעשה נדב ואביהו חזרו בווריאציה שונה. זה דבר מאוד מעניין. בכלל, זה פלא פלאים, איך כל הזמן הדברים בעולם חוזרים בערך באותו זמן, אם תשימו לב. תכף נראה אבל באמת את העומק של העניין פה. אז חכמי ישראל שואלים, למה קרא משה לאהרון ולבניו? הוא הרי צריך למנות אותם לכהונה. אז מה החכמים שואלים? מה זה למה הוא קרא? רוצה לתת להם תפקיד, גם ביבי קרא לבנט. רוצה לתת לו תפקיד, אבל הוא עושה הצגות. שלח אותו חזרה. קרא לשני, קרא לשלישי. מי שבא, איך אומרים, כל הקודם זוכה. מי שחותם ראשון, מקבל. אז משה צריך לקרוא לאהרון ולבניו, להכתיר אותם לכהנים. אז מה השאלה של חזל, למה הוא קרא להם? מי מבין? מה השאלה? הרי חזל הם האנשים הכי חכמים בהיסטוריה. לא היה להם שניים, באף מקום בעולם. גדולי הפסיכולוגים, זמוחות הכי חריפים שהיו בהיסטוריה, אנשים הכי קדושים, אנשים שחיו בדיוק כמו שהתורה דורשת מאדם גדול לחיות. וידעו את כל התורה בעל פה, וידעו קבלה, וידעו סודות, וחלק מהחכמים ידעו את כל החוכמות האחרות שבעולם. כל מי שהיה בסנהדרין היה צריך לדעת 70 שפות. בעל פה, 70 שפות. יש מישהו בעולם שיודע 70 שפות היום? איך יש אחד... תראו, בבלגיה זה המקום ששם האנשים יודעים הכי הרבה שפות. בלגיה, אני מטייל בעולם, ממה שראיתי, כל מקום יודעים שניים, שלוש שפות. שם יודעים שש שפות אנשים. פלמיש. יידיש. אנגלית כולם מדברים. עברית שוטפת כולם מדברים, כי הלכו לבית ספר תחכמוני, שם מדמדים אותם עברית צברית. מדברים הבלגים עברית בדיוק כמו ישראלים. אתה לא יכול לדעת שהם בלגים. ישראלי לא ידע שזה לא ישראלים. עד כדי ככה העברית שלהם טובה. אתה מדבר על הישראלים או על הבלגים? על הבלגים, בלגים שנולדו בבלגיה. הגויים אפילו? לא, על היהודים. גם הגויים יודעים כמה שפות. צרפתית מדברים. זאת אומרת, יש להם צרפתית, אנגלית, בלגית, פליימיש, יידיש, עברית, וחלק גם מדברים גרמנית שמה. יודעים עוד זה, בקיצור, הם יודעים כמה שפות, הרבה שפות שוטף הם מדברים, ילדים צעירים. כל שפה שאתה מדבר איתה הוא עונה לך שוטף. זה בסדר, נו, אבל שש, לא 70. 70, ועוד זה בדור שהיום הוא מתקדם וכו', ויש לך טכנולוגיה.
למה החכמים צריכים לדעת 70 שפות? שכל שפה שאדם מדבר איתך בבית דין, אתה תבין, בלי מתורגמן. כי כשהמתורגמן מתרגם, יש לפעמים שיבושים קלים בתרגום שיכולים להכריע חיים ומוות. חיים ומוות. לכן לפעמים זה מאוד מסוכן לענות בזמן ריב בטקסטים. כי הבן אדם לא יודע שהוא קורא, אם אתה אומר את זה בטון של עצבני, או בטון מחוייך, לא יכול, הוא יכול לפרש את זה אחרת. זה אותם מילים, אפשר, אותם מילים אפשר לפרש לטוב, אפשר לפרש לרע. נכון? אז עכשיו תראו, השאלה של חז"ל, למה משה קרא לאהרון, היא קצת תמועה, לא? מה אתם שואלים? כדי למשוך אותם לכהונה, מה זה? אבל אם חז"ל שואלים, משמע שיש כאן שאלה, לא? מה? נו. השם ביקש ממשה מסנה, משה אמר, שלח ביד תשלח, השם כעס עליו, אז יחזיר לו פה, אז יחזיר את הכהונה, אתה יודע לערום הכל. לא, אבל אתה עונה על משהו אחר, למה השם לקח את הכהונה ממשה? בסדר. אבל אנחנו לא שאלנו על זה, אנחנו שאלנו למה משה קורא לאהרון, מה זאת אומרת למה? הוא צריך למשוך אותם לכהונה, מתי הם ידעו שהם כהנים? למה? שימו לב טוב. אהרון ובניו כל יום במלא באים למשה עם 70 זקנים ללמוד ממנו את התורה שהוא הוריד עכשיו מהר סיני. הרי הוריד את התורה. והם צריכים ללמוד ממנו, הם באים אליו יום יום. כל הזמן הוא צריך ללמד אותם מה שזה. והם צריכים ללמד לעם 70 זקנים. שאמר לו, קח לך אהרון ובניו 70 זקנים. בשביל מה צריך אותם? כדי ללמד את העם. אז מה להם באים? אבל הפעם אני שולח לך הזמנה באופן רשמי לבוא. אם אתה תבוא מעצמך כמו כל יום, מה יגידו? אתה באת ולחצת עליי לקבל תפקיד. לכן אני מזמין אותך רשמית בתור מלך ישראל, שהשם מינה אותו לאוזני כולם, כדי שכולם ידעו, אתה לא באת אליי, אני קראתי לך לבוא לקבל את הכהונה. כמו, למה הדבר דומה? יש לך חבר שרוצה להזמין אותך לחתונה, רוצה ולא רוצה. מה הפירוש? הוא באמת לא רוצה, אבל הוא פוחד, לא נעים לו. אז מה הוא עושה? מחכה עד כמה ימים לפני החתונה שכבר תעשה תוכניות, ואז מטלפן לך 4 ימים לפני, משה! וואו, שכחתי! או שמספר לך איזה צ'יזבט ששלח לך הזמנה והזמנה חזרה, או שהוא איבד את הכתובת שלך, או שהיה לו מספר טלפון לא נכון ולא ידע לאן לשלוח, מספר לך איזה צ'יזבט. או נגמרו לו הזמנות. ומה הוא אומר לך? אומר לך, החתונה תהיה ביום כך וכך, במקום כך וכך, אשמח מאוד לראותך. אבל בלב שלו הוא אומר, שיר למעלות, בעזרת השם שלא יבוא. ואם אתה עונה לו כבר בטלפון, לא, אני צריך לנסוע לנסיעת עסקים, אני לא אהיה בעיר באותו יום. הוא אומר, אוי וי, ומתחיל לרקוד. ככה רוקד, איזה מזל. למה זה ככה? איך אומרים, להגיד שלא הזמנתי, אתה לא יכול. יבואו אליי, יגידו, איך הזמנת את הפרחח הזה? אני הזמנתי? תראו לי שאני הזמנתי. אם תמצאו הזמנה בידו, מה שאתם רוצים אני נותן לכם. מכירים את הנוכלים? ככה, אז עכשיו מה? אם משה לא ישלח להם הזמנה רשמית לבוא, ירננו לנצח. הם באו לחצו, הראשון שלחץ עליו, זה אח שלו, נתן לו תפקיד. לא, לא, חביבי, עושים את זה צורה רשמית, כי הקדוש ברוך הוא מינה אותם. טוב, נתקדם הלאה. כתוב במסכת מגילה, אמרנו שכל מקום שנאמר ויהי, אז לא, יש עצב בזה. מה, זה לא מושלם. מה עצוב כאן? פטירתם של נדב ואביהו. פטירתם של נדב ואביהו. מה החטאים שעשו נדב ואביהו? שגרם שהקדוש ברוך הוא נאלץ בזמן של שמחה, בזמן של גאולה, לקחת אותם, לשרוף אותם ולקחת אותם מן העולם. מה כבר עשו? מה? רצחו, אנסו, עבדו עבודה זרה? מה עשו? כתוב ככה, שנשרפו נדב ואביהו, כתוב בתורה, וידום אהרון. אהרון לא צייץ. אני אשאל אתכם שאלה. לפני שנסביר את מה שעשו נדב ואביהו, אבא יש לו 4 בנים צדיקים, כולם בישיבות הכי טובות. באה מכה עכשיו, 2 נפלו ומתו.
הוא לא מדבר כלום, לא צורח, לא מרנן, לא מתלונן, לא אומר למה השם עשה לי, איך מגיע לי כזה דבר, זו תורה וזו שכרה, שום דבר הוא לא מדבר. עומד בפינה שקט ככה, כפו. זה מעשה אצילי גדול או שזה לא כלום? מה אתם אומרים? אדם ששתק, זה ראיה שהוא קיבל את המוות בשמחה, בהבנה, והוא מצדיק את השם? לא בטוח. אלא מה? הוא איש חשוב. הוא שר חשוב, הוא אדם שעיני הציבור נשואות אליו, לא נעים לו עכשיו בתקשורת ללכלך. מה, ילכלך על השם? מה יגיד? אתם רואים, מה הועיל לי שנהייתי כזה צדיק? תראו איך השם גמר, הנה כמו האבא הזה של השבעה ילדים המסכנים האלה שנשרפו. מה עכשיו? הוא יכול היה לבוא בתקשורת ולהגיד, רבותיי, אני לא מבין את הקדוש ברוך הוא, איך עשה לי כזה דבר, זה לא נתפס בשכל, כל החיים שלי אני שומר מצוות, הילדים האלו בתלמידי תורה, מה קורה אצל הקדוש ברוך הוא? למה הוא עושה כאלה דברים? איפה הצדק? היה יכול לדבר ככה, נכון? מצד שני, הוא לא יכול לדבר ככה. למה? עם כל הכאב וההבנה אליו, הוא ישרוף את עצמו בעתיד. באיזשהו שלב הכאב עולה, עובר מן העולם. לא יפקו על הילדים האלה לנצח, לצערנו. ככה זה העולם. עולם מתקדם הלאה. אבל מה שכן יזכרו זה שהאבא הזה עמד וגידף וחירף את השם. והיום להבדיל, מה יזכרו? שהוא בירך את השם, ואפילו הגויים בניו יורק טיימס או בפוסט כתבו, הראש העיר של ניו יורק אמר, ריינו אותו, אומר, באנו לנחם את האב המסכן, והאב הזה נתן לנו שיעור באמונה בהשם. ככה אמר ראש העיר הגוי של ניו יורק, ככה מילה במילה. באנו לנחם אותו על האסון, והוא נתן לנו שיעור באמונה. מדבר על גד בימים כאלה, בלוויה. זאת אומרת, האבא קנה את עולמו. מה הוא כבר יכול היה להוציא מהאסון הזה? רק דבר אחד, לעשות קידוש השם. חוץ מזה, הוא כבר על הפני פנים מסכן. חייו נרסו, הכאב הזה לא ייגמר אצלו לעולם. מתוך הצרה הנוראית הזאת, הוא עוד הוציא מזה משהו, משהו קצת מתוק. אז נראה לפה, אהרון לא דיבר. אם היה כתוב בתורה, וישיר אהרון לכבוד השם, ויאמר מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, אשריך הקדוש ברוך הוא שעשית את מה שעשית, כמה סס אנוכי על מה שעשית. אז היינו אומרים, וואו, תראה, אהרון הזה זה לא בן אדם, זה מלאך. הוא משבח את השם על זה שהרק את הילדים שלו, אבל אהרון שתק. אני אומר, היה בשוק. שוק, קיבל שוק. יש גם אנשים שככה מגיבים, שוק, קופאים. ככה, לא זז, שעתיים, לא זז, ככה, כפו. זה לא אומר שהוא מסכים, אולי בפנים הוא נשרף, אולי הוא פוחד להפסיד את התפקיד שלו ככהן הגדול, לכן הוא שותק. מה הראיה שהארון, השתיקה שלו הייתה מעשה גדול? מה הראיה? בעל הטורים אומר, בכל המקרא, המילה ועידום, בכל התנך, המילה ועידום, כמה פעמים מופיעה? רק פעמיים. פעם אחת פה, וידום אהרון. ואיפה עוד כתוב וידום? וידום השמש. איפה זה כתוב? במלחמת יהושע, בחמשת מלכי כנען. יהושע בן נון יצא למלחמה במלכי כנען שהיו בארץ. ואז שמש בגבעון דום, וארבע פעמים בהיסטוריה, הקדוש ברוך הוא עצר את מערכת השמיים. שמש, ירח, כוכבים. ארבע פעמים בסך הכל, זה היה אחד מהפעמים. אז שם כתוב וידום השמש. מה כל פעם שיש לך במסורה מילה משותפת שמופיעה כמה פעמים, סימן שיש קשר בין הפסוקים. בעל הטורים הוא המומחה הכי גדול בהיסטוריה לדברים האלה. הוא ידע את כל התנך בעל פה, כמו מחשב. מה שהיום עם מחשב אנחנו לא יכולים לעשות, הוא עשה לפני 800 שנה בלי מחשב. כל בעל הטורים. רבי יעקב בן רבי אשר, האבא שלו היה הפוסק האשכנזי הכי גדול באלף שנה האחרונות, שהוא באמת היה ספרדי אבל התחנך באשכנז ונהיה גדול הפוסקים של האשכנזים, והבן שלו רבי יעקב בעל התורים. למה קוראים לו בעל התורים? בגלל שהיה לו את המוח הזה כמו מחשב לדעת כל דבר, כמה הוא מופיע וכו'. למשל, קדם לו עזרא הסופר. עזרא הסופר היה כמעט 2,000 שנה לפניו, 1,800 שנה לפניו.
אז למה קראו לו עזרא הסופר? פעם חשבתי לפני הרבה שנים שהוא היה סופר, כותב ספרי תורה. מה זה סופר? בסוף התברר שהוא לא סופר. אולי הוא גם היה סופר, כי אז כמעט כולם היו סופרים. כולם כתבו הכתב אשורי עם נוצה. לא היה ביג דיל, כן? זה היה הכתב הרגיל, מה שכותבים היום. אלא מה, הוא היה סופר, הכוונה, כל מילה שאתה אומר לו כמה פעמים מופיעה בפרק, על המקום אומר לך. כמו המוחות של האוטיסטים. אתה מכירים? האוטיסט עכשיו אחד בן 11, צייר מפה של כל העולם בעל פה. לא יחסיר קו אחד, ארץ אחת. ראיתם את המפה של העולם, איזה מסובכת היא? אלפי קווים. ישבו את זה מילימטר, הוא לא זז. זה רק מראה לך מוח שהוא לא מוגבל, איזה כוח יש לו. הרי אנחנו, המוח שלנו עובד 3-4%, ככה אומרים. בגלל היצר הרע, בגלל התומעה, בגלל הגוף, ומחליש את הכוח של המוח. גם כל העניין הזה של החומר. אבל שילד דאון סינדרום או אוטיסט, זה בכלל נשמה בפני עצמה, זה לא, אין לו מגבלות. הממילא אתה רואה, אני פעם ראיתי, פותחים לאוטיסט דף של עיתון, שני דפים גדולים, עושים לו ככה, הוא מדפיס עכשיו הכל, כולל הפרסומות והמספרי טלפון תוך שנייה. כל מה שכתוב בדף תוך שנייה, תאר לך שהיינו ככה. כן? ממילא, רואים כאן, אנחנו לפעמים רואים איזה רב שיש לו זיכרון אדיר, כמו הרב עדס, צדיק בארץ, יש אחד הרב עדס. חוץ מאיזשהו צדיק גדול, והוא בלוויות, הוא בוכה ומתפלל כל בוקר בנץ, בתוך המנהרה שם בכותל, יש לו מניין בסוף. כמה פעמים זכית להתפלל איתו, שהוא היה קבליסט גדול, כתב ספרי קבלה, והוא זה שגם הוריד את האפיפיור מכהונתו. שלח לאפיפיור הקודם ספר, והאפיפיור התפטר מהכנסייה. אחרי שקרא את הספר שלו. תדעו לכם, האפיפיור ההוא, אומרים שמעידים עליו שראו אותו מניח תפילים. האפיפיור שהתפטר. הגרמני. האפיפיור הקודם. פולני. לא, לא פולני. פולני היה הקודם, אחר כך גרמני ועכשיו ארגנטינאי. הגרמני. הוא התגייר כאילו? כן, שומעים? אז הוא לא התגייר, כי אם הוא התגייר יהרגו אותו מהבושות, אבל תפסו אותו פעם אחת בתוך החדר, ואחד בא ואמר את זה לאסיר אחד, אמר לו, ראיתי במו עיני את האפיפיור, שם את החוטים האלה שאתה שם עליך. שאל אותו, מה זה? הוא אומר, הייתי בוותיקן וראיתי בתוך החדר של האפיפיור, הוא שם את החוטים האלה. ככה אחד אמר, איזה אסיר אחד ישראלי העיד. אתם יודעים, הדברים האלה אולי היו, אולי לא היו. אבל אני שמעתי במו אוזניי וראיתי במו עיניי את הרב עדס מעיד, ששלח ספר לאפיפיור, והספר הזה היה מתורגם לאיטלקית, כמדומני, והאפיפיור ההוא ידע כמה שפות, והאפיפיור הזה כתב לרב עדס מכתב שהוא לומד כבר שבועיים בספר שלו יום יום, ופתאום הודיע שהוא מתפטר מהכנסייה. ולא זכור שהאפיפיור התפטר מהכנסייה, כזה כבוד ועושר וכו', פתאום התפטר. טוב, לא משנה, זה לא מעניין אותנו, אני רק סתם על הדרך מביא את זה. בכל אופן, אז הנקודה היא ככה. הנקודה שכתוב ועידום השמש, אז אמרתי, עזרא הסופר, כל פעם שהיית אומר לו משהו, הוא היה אומר לך כמה פעמים זה מופיע בעמוד, כמה פעמים, כמה, כל דבר הוא יודע. עכשיו, דבר זה בא לרמז לנו, שלהשיג מדרגה של ועידום אהרון, הוא דבר היוצא מגדר הרגיל, כשם שוועידום השמש הוא מאורע שלא יכול אף פעם להיות, אלא ממש אחד למיליון או למיליארד, כן? גם מה שאהרון עשה זה מעשה שיכול לקרוא אולי פעם ב... לא דבר פשוט שבן אדם אפילו לא יפקה ולא יצרח ולא ישאל למה השם, מס, חטאנו, מס, לא חלילה מתלונן. אבל מתוך הכאב הוא זורק, צורק, לא קרה כזה דבר. טוב, עכשיו כתוב, ואחריכם כל בני ישראל, בית ישראל, יבכו את השריפה אשר שרף השם. על מה מדובר כאן? על נבדה ואביהו. כולם בכו. כתוב, צרתם של תלמידי חכמים. כל פעם שיש תלמיד חכם בצרה, לא כתוב שמת. כתוב שהוא בצרה. שמו אותו בבית סוהר, יש לו ניתוח, יש לו מחלה, סכנת חיים. מישהו רימה אותו, גנב לו את כל הכסף. לא יודע, קרה לו משהו לחכם הזה. קל וחומר שהוא מת, כן. או מת לו מישהו, או בן, או אשתו, לא משנה, כן. מוטל על כל הציבור להתאבל בה.
לא רק הוא, כל הציבור חייב, כמו שנאמר, נושא בעול עם חברו. חברו זה סתם יהודי פשוט. פה מדובר על עכשיו אחד צדיק גדול, תלמיד חכם. ברגע שהצדיק בצרה, כולם איתו בצרה. אם... הוא מחייק פה, הוא ניתק. טוב, כתוב ככה, שהבליג על אסונו, כתוב, שתק וקיבל שכר. הגמרא במסכת זבחים אומרת, איזה שכר הוא קיבל? שנתייחד עמו הדיבור שנאמרה לו לבדו פרשת שטויי יין. הקדוש ברוך הוא שלימד את הפרשה הזאת לא להיכנס לשרת בקודש בזמן ששותים יין, רק אהרון למד את זה לבד מהשם בלי אחרים. אף אחד לא שמע את זה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ייחד את זה ללמד אותו את אהרון. עכשיו השאלה היא כזאת. אהרון, האבל שלו היה שלו או אבל של כל עם ישראל? גם וגם. זה גם אבל אישי שלו וגם אבל של כל עם ישראל. שניים מהיורשים נפטרו, גדולי הדור. יש כלל שאדם חייב לקבל את האיסורים באהבה. זה עיקר חשוב ביהדות. חייבים לקבל את האיסורים באהבה. לא בהבנה, בהבנה זה פשיטה. שהשם עושה כל מה שעושה, הוא יודע מה הוא עושה. זה פשוט, זה א' ב' של אמונה. באהבה. יש הבדל בהבנה לבין באהבה. למשל, ילד קטן שעשה משהו לא בסדר, ואבא שלו נותן לו עונש. הוא יודע שמגיע לו העונש. הוא מבין. הוא יודע, חטאתי, אביתי, פשעתי. אבל הוא לא מקבל את העונש באהבה. צורח, בוכה, פליז, אבא, תן לי עוד צ'אנס. פעם אחרונה, אני מבטיח, תראה ש... לקבל באהבה זה הכוונה להגיד כל הכבוד אבא, תודה, תן לי אפילו יותר חמור, מגיע לי, אני מקבל את זה בשמחה גדולה, מגיע לי, אני יודע שזה ימחוק לי את האבונות, זה מדרגה גדולה. עכשיו אני שואל אתכם, מה שכתוב איסורים, שאדם צריך לקבל את האיסורים באהבה, זה איסורים אישיים שלו או איסורים של כל עם ישראל? אם יש עכשיו מלחמה וכל עם ישראל בצרה, צריכים להגיד תודה הקדוש ברוך הוא, מה רבו מעשיך השם, תודה שאתה מייסר אותנו, או רק על האיסורים שלך אישית מותר להגיד ככה? מה אתם אומרים? או שניהם? רק אישי. חשבתם על זה פעם? כל עם ישראל בצרה עכשיו. אתה צריך להגיד תודה הקדוש ברוך הוא, טוב שאתה מנחית עלינו טילים, חיזבאללה מימין, חמאס משמאל, השמאלנים מהמרכז, מרכיפים אותנו מכל הכיוונים. אז מה? טוב מאוד, הקדוש ברוך הוא נותן לנו מה שמגיע לנו. אנחנו שמחים לקבל את מה שמגיע לנו, לטוב ולרע. או שצריכים להגיד, לא, שתבח שמך, תרחם, אנא, חתנו, אבינו, רחם עלינו, אבינו מלכנו. נכון או לא? מה צריכים לעשות? התשובה היא כזאת. איסורי הפרט, איסורים שלך אישיים, חייב אדם לקבל באהבה. לא להתלונן, לא, שום דבר. באהבה אמיתית. לכן חזל משבחים את אהרון שכבש את אבלו וקיבל עליו את הדין הקשה מתוך שתיקה. לעומת זאת, עם ישראל, שזה אסון של הזולת, מבחינתם מתו שניים מגדולי הדור, שלפתע מתו נדב ואביהו, ואיסורי הזולת אסור לאדם לקבל באהבה. אלא הוא צריך לרוץ ללוויה, ולפקוט, ולהתאבל, ולא עכשיו יגידו לו, היי, משה, למה אתה לא בא ללוויה? גדול הדור נפטר. יש לי איזה קליינט מגיע מרוסיה, אני היום קצת עסוק פה בביזנס. מה זה פה ביזנס עכשיו? גדול הדור נפטר ואתה business as usual? מה הולך פה? היי, למה? שיש חורבן על בית המקדש, כל המשתתף עם הציבור, על חורבן ירושלים, יזכה לראות בתקומתה. מי שלא מתאבל בתשעה באב, 17 בתמוז ו10 בטבת וכולי, לא יזכה לראות בתקומת ירושלים, משמע כשיבוא משיח הוא לא יהיה. למה? פרשת מהציבור בשעת צרה ואבל, עכשיו שחוגגים את התקומה, אתה מופיע? אין כזה דבר, הכל מידה כנגד מידה. ושנפוליון הגיע לארץ, הרי נפוליון הגיע לארץ, הוא עבר שם ליד בית כנסת, ראה יהודים, היה אז תשעה באב, יושבים על הרצפה, אז לא היה חשמל ממילא, לפני 200 ומשהו שנה. יושבים עם נרות ככה ובוכים על חורבן בית המקדש, אבל אז בכו לא כמו היום. הוא בוכה בגלל שהמניות שלו ירדו.
ועושה את עצמו שבוכה על בית המקדש. אז בחו על צער השכינה. אני זכיתי להביא אחד לישיבה פעם, חג'בי. אספתי אותו עם תרמיל וג'ינס וסנדלים בקווינס בוליברד. הוא הכיר את בעל המסעדה. בעל המסעדה אמר לי, תבוא אליי מהר. אמרתי לו, למה? הוא אומר, יש כאן איזה ישראלים בולבל עם תרמיל, לא יודע, מטייל בעולם. זה איך אומרים, טרף קל בשבילך. צ'יק צ'ק, הוא יבוא איתך למונסי לישיבה. אמרתי לו, כן, אני מיד מגיע. באתי לשם, התחלתי לדבר איתו, בחור נחמד, ישראלי, חילוני, ממוצא תימני. דיברנו, אמרתי לו, אתה רוצה לנסות ישיבה לשבוע? אומר לי, מה יש שם? אמרתי לו, יתנו לך חדר, יש לימודים, מקום נחמד, יש שם פארק, יש אגם, ברבורים, ואם יש אישי הולכים קצת לשחק כדורגל בפארק. אמרתי, אני לא יודע, אני לא מכיר אותו, אולי אוהב ספורט, נגיד לו פארק. אולי אוהב נוף, נגיד לו ברבורים. אולי אוהב ללמוד, אמרתי לו לימודים. אולי אוהב חבר'ה, חבר'ה, אתם יודעים שאנשים אוהבים את החבר'ה. אמרתי לו, יש שם אחלה חבר'ה. אוכל אולי אוהב, למרות שהיה רזה מקל. אמרתי לו, יש גם אוכל לא מהעולם הזה שם. אז שמה ככה, אמרתי לו, מה יש לך להפסיד? תבוא, לא תאהב, אחרי שבוע אני אחזיר אותך שבוע הבא. גם ככה לא היה לו הרבה לאן ללכת. אמר לי, בסדר, הבאתי אותו לישיבה. עכשיו בדרך, כל הדרך עלייה. מקומות קדושים הם גבוה. כל הדרך לירושלים עלייה, כל הדרך למונסי עלייה. בדרך הוא שואל אותי, תגיד, כולם שם שחורים, שחורים? אמרתי לו, שחורים יותר מהלילה. הוא אומר לי, מה אתה אומר? אולי אני אחזור. תראו איך היצר הרע עובד. בהתחלה לא היה לו יצר הרע. איך שמתקרבים לאזור, מריחים את התורה, הוא כבר שואל אותי, אולי אני אחזור. אמרתי לו, לא הגעת, אתה כבר רוצה לחזור? שבוע הבא אני חוזר, אני אחזיר אותך. טוב, הכנסתי אותו לישיבה. ברוך השם, הוא נקלט בלימודים. לא עברו יותר מחודש-חודשיים, בין חודש לחודשיים. הבאתי עוד בחור לישיבה. היה שעה עשרות אחד בלילה, משהו כזה. עכשיו אני מביא את הבחור לישיבה. פתאום אני רואה, יש אור בישיבה, אחד בלילה, בדרך כלל הוא כבר קבוי, שאולי ישנים. אני שומע בחיות בתוך הישיבה. אני נכנס ככה, מסתכל, אני רואה אדון חג'בי עם ספר תורה, יושב ככה לרצפה, עושה תיקון חצות, בוכה על חורבן בית המקדש. לא תגיד, עשה הצגה. אין אף אחד, אחד בלילה, מלא, מחכה לעשות את זה שכולם שם. היית אומר, טוב, זה גם כן, איך אומרים, בא לעשות לנו הצגות. אבל שקט דממה, הוא לבד, הוא לא ידע שאני מסתכל עליו. אני רואה אותו כולו ככה, קורא את התיקון. בוכה, אמרתי, חודש וחצי זה פה כבר עבר אותי. תראה איך הוא רואה את כולו. אמרתי, אם היה אנשים, הייתי חושד שעושה הצגות. הכלל שהיה לבד, טוב, אחרי כמה זמן, אני הולך ברחוב, אולי עוד חודש אחרי, הוא בא מולי ברחוב, היה הפסקת צהריים, הוא הולך, הוא מגיע 4-5 מטר לפניי, הוא לא רואה אותי, לא אומר לי שלום. אני אומר לו, חג'בי, מה שלומך? או, ככה הוציא את המשקפיים מהכיס, שם את המשקפיים, או, המזרחי, מה נשמע? אני אומר לו, מה, אתה לא רואה כלום בלי המשקפיים? הוא אומר לי, כלום. אמרתי לו, אז למה אתה הולך ברחוב בלי משקפיים? הוא אומר לי, אני לא רוצה לפגום בעיניים, אולי אתה... אמרתי לו, מה, אתה במונסי, זה לא עכשיו דיזינגוף פה. מונסי אין אף אחד. אז בזמן, אז בכלל לא היה. היום כבר יש כבר כל מיני גויות, מנקות, באות. אז היה כפר מהימים של פעם, אני דרך כלל קרוב ל-18-17 שנה. אמר לי, אתה יודע, במקרה, בטעות אם זה יקרה, הוא הולך כל היום כדי לא להתעכל בבחורה לא צנועה. אחר כך יום אחד, הוא אמר, אמרתי לו, חג'בי, מה עם חתונה? אומר לי, אני עכשיו מתמיד בלימוד, יגיע הזמן גם לחתונה. אמרתי לו, לא עושים כזה חשבון, אם אתה מוכן כבר להתחתן, אתה צריך להתחתן, פרו ורבו. אומר לי, אני מתכנן עוד מעט לעלות לארץ, בעזרת השם בארץ אני אתחתן. ככה הוא אמר לי, נחת בארץ, אחרי שבוע הודיעו לי שהוא יתארס. אתם מאמינים כזה דבר? אומרים לי, חג'בי יתארס. אנשים שהם מעל גדר הטבע. איך אומרים, הוא אמר ולא ידע מה אמר, הבעל המסעדה.
לא צריך לדבר איתו בכלל, לא צריך להוכיח לו, לא שאל אותי, תוכיח שהתורה מן השמיים, תוכיח איך אני יודע, למה כתוב, למה לא, כלום. נכנס לישיבה, התחיל ללמוד גמרא, לא היה בסמינר, הנשמה שלו ראתה את הקדושה של התורה, גמרנו. שיק צ'ה, גידל פאות, גידל זקן, מהתימנים של, של, של הצדיקים של פעם. זה איך אומרים, על הדרך, סיפרתי לכם סיפור. רק בואו נסיים עם זה. אז באמת, אבל של הציבור, אתה לא יכול לפרוש. אני עכשיו, מה אתם מתאבלים? גדול הדור נפטר. מה, ככה השם רצה. מה, תשמחו, מה? צריכים לברך על הרע, כשם שמברכים על התורה. הרב עובדיה נפטר, הרב אלישיב נפטר, תעשו מסיבה, מה אתם בוכים? אתם שמעתם כזו שטות פעם מעולם? מה פתאום? כולם מחויבים לבכות. והנה פסוק מפורש בתורה, וכל בני ישראל יבכו את השריפה אשר שרף השם. כולם, מה, אף אחד לא שמח. גם בארון כתוב שכל בני ישראל יתאבלו עליו 30 יום. במשה לא כתוב כל, אבל בארון כתוב כל, למה? כי היה עושה שלום ביניהם כל הזמן. היה אוהב שלום, רודף שלום, מקרב את הבריות לתורה. היה אומר לרובן, רובן ושימון רבו, בא לרובן, אומר לו, שימון אמר לי שהוא מצטער שרב איתך, אתה החבר הכי טוב שהיית לו, איזה שטות, הוא אוכל את הלב, אחר כך הולך אומר אותו דבר לשימון, אז כבר אין להם שנאה אחד לשני, כי כל השנאה זה הכל אגו. מה זה שנאה? זה הכל גאווה וכבוד. ברגע שהוא הוריד את הראש, מיד אני גם מוכן להוריד את הראש. העיקר שהוא הוריד את הראש ראשון, כמו בכביש. שניים מתמזגים לכביש עכשיו. שני נתיבים נהיה אחד. תמיד כל אחד רוצה להיכנס לראשון לפני השני. כבר המראות שלהם כבר כמעט נפגשו זו בזו. ועדיין הוא מנסה בכל... מה אכפת לך טיפש? שילך עוד 4 שניות עבר. הרי אם תגיע הביתה 4-5 שניות אחרי זה, ישנה לך משהו בחיים. מה אתה רוצה עכשיו? תאונה תישאר פה 4 שעות? לפעמים זה גם מגיע לרצח. דברים כאלה מגיעים לרצח לפעמים. זורקים משהו, זורק לו משהו מהחלון, רץ אחריו, עודף אחריו, מוריד אותו מהכביש. כבר היו דברים מעולם. אז יש לי בשבילכם פתרון. כשאתה נתקל בפלגמט כזה שרוצה להיכנס לפניך, תפתח את החלון, תעשה לו ככה, סיבופלה, לך. בוא, גואה, תגיד לו, לך, בבקשה. תראה איך הוא מיד מתקפל, אומר לך, לא, לא, בבקשה, לך אתה. צודק אני או לא? ישר הוא אומר, לא, לא, חופשי אחי. פתאום נהיית אחיו. לפני דקה הוא כבר טענת כדור באקדח, או המקל בייסבול כבר בכוננות. רק הורדת את הגאווה שלך, אז הוא ניצח. אז הוא כבר נהיה אח הכי גאווה. וואו, הוא כיבד אותי. יש כאלה, לא עלינו, איך הם אוהבים אותך או לא, אם אתה משבח אותם. נגיד שאתה בא לדבר במקום מסוים, והוא הבעל בית שם, אם אתה משבח אותו הרבה, הוא מת עליך, כי שיבחת אותו. אם אתה לא נותן לו מספיק כבוד, גמרת אצלו. כבר לא יזמין אותך בעולם, אף פעם לא תדרוש. מה, מילה אחת לא אמר שאני גדול הדור, שאני ראש הקהילה, שאני לא דיבר בשבחי. הכל גאווה וכבוד ובוז. אז אומרים לך פה, חביבי, איסורים של עם ישראל, כולם מחויבים. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. כמה פעמים ירדה אש מן השמיים ושרפה פה בעולם החומר? בהיסטוריה. כמה פעמים בתנ״ך קרה שירדה אש מן השמיים? פה ירדה אש מן השמיים ושרפה את נדב ואביהו. מה זה ירדה אש מן השמיים? ירדו שני קווים כמו לייזר של אש, נכנסו להם בנחיריים, שרפו להם את הלב ואת הכליות ואת הקיבה מבפנים, ולא נגעה בגוף שלהם ובבגדים. איך יודעים? כי בפסוק אחרי כתוב שהרימו אותם, הרימו את הגופות שלהם בבגדיהם, עם הבגדים. אם ירדה אש ושרפה, איזה בגדים, איזה גוף, הכל נשרף, לא נשאר כלום, חוץ מכמה עצמות. אלא אתה רואה שהם ישירו שלמים לגמרי, הקדוש ברוך הוא חס על כבודם, שלא יראו ככה שרופים ומפוררים, שלמים ככה הרימו אותם ולקחו אותם ועשו להם לוויה המונית, כן? אבל כמה פעמים בהיסטוריה ירדה אש? 12 פעמים. כולם היו רע, רע, טוב או שניהם? מה אתם אומרים? שניהם. כמה פעמים...
כמה פעמים ירדה אש מן השמיים? 12 פעמים. 6 פעמים לטוב, 6 פעמים לרע. בואו נראה את כל הפעמים במהירות. פעם ראשונה שכתוב, כתוב ככה, ביום השמיני למילואים ירדה אש מן השמיים ושרפה על המזבח את העולה ואת החלבים. זה היה אות, זה עכשיו, היום הזה, פרשת שמיני שאנחנו מדברים עליו, זה אות לבני ישראל שהקורבנות שלהם התקבלו אצל הקדוש ברוך הוא. זה הפעם הראשונה. פעם שנייה, קורבנו של גדעון בתקופת השופטים, עלה באש על ידי מלאך השם. מלאך בא ושרף, זה גם כן נקרא שירדה אש מן השמיים. פעם השלישית, קורבנו של מנוח. מי היה מנוח? לא הרב מנוח. יש הרב מנוח, כל מה שאתה רוצה הוא אומר לך מותר. שים כמה דולרים בצנצנת והכל יהיה בסדר. רב מנוח, מה שנוח אומר לך בסדר. לא על זה מדובר, מנוח זה היה אבא של שמשון. מי זה שמשון? שמשון הגיבור. מי זה היה שמשון? אמא שלו, איך קראו לשמשון? אמא שלו, איך קראו לה? צללפונית. למה? צללפונית, זה היה השם שלה. אולי היא הראשונה שחשבה על הטלפון, לא יודע. פון, צללפונית, לא יודע. צללפונית, בעלה היה מנוח. מנוח היה תלמיד חכם או היה עם הארץ? עם הארץ. חז"ל אומרים עם הארץ היה. איך יודעים? נגלה לאשתו, לא. לא. אשתובת את המלאך. זה לא ראיה. הרבה פעמים מתגלה לאישה ולא. זה לא אומר שהבעל עם הארץ. מה הראיה? שהוא הלך אחרי אשתו. אדם אסור לו ללכת ברחוב אחרי אישה. אפילו אחרי אשתו, זה הלכה. האדם שלא יודע כזו הלכה פשוטה, בטוח שהוא לא היה תלמיד חכם. תראו איך מדייקים מכל דבר. עכשיו, שחזר מנוח הביתה, אשתו צללפונית אמרה שמלאך האלוקים, איש האלוקים ביקר אותה ובישר לה שיהיה לה ילד, והוא יהיה קדוש מבטן. והוא יהיה נזיר באמת, ככה הוא היה, נזיר. גידל שיער ומשבט דן הוא היה וכו'. שואלים חז"ל, איך היא ידעה שהוא היה איש האלוקים? מה אנחנו למדים מהשאלה של חז"ל? שזקן לא עושה את הבן אדם קדוש. כי אם התשובה הייתה זקן, מה הם שואלים חז"ל? מה זאת אומרת? ראתה שיש לו זקן ארוך, מה? כבוד הרב, היה לו כזה זקן. מה זה מקובל, היה לו זקן עד הרצפה, לבן כזה כמו שלג, איש קדוש ככה, היה לו תרבוש. אני אומר לך, כבוד הרב, הוא היה, זה לא, זה היה בבא אמיתי. מה עשה אותו אמיתי? הזקן. ולבן לדן לא היה זקן ותרבוש. לפי הקריטריונים האלה הוא אבא של הבבות. אבא בבא. טוב. בקיצור, תשמעו טוב. ירדה אש בנוכחות מלאך השם. זה בקורבן של ההורים של שמשון. קורבנו של דוד המלך עלה באש בזמן שקנה את הגורן של ארנן היבוסי. קורבנו של שלמה המלך עלה באש בעת חנוכת בית המקדש, שעשו פתיחה לבית המקדש. קורבנו של אליהו בהר הכרמל, שבא אליהו נגד כל נביאי הבעל, כל הנביאי שקר, עם אחאב ואיזבל, כי שמה כן היא. כן? אז אליהו בהר הכרמל עלה באש מן השמיים. לא מזמן הייתה שריפה בהר הכרמל. זוכרים? Yeah. כבר פעם שנייה שהיה אש בהר הכרמל. פעם מזמן אליהו הנביא, ופעם לא עלינו שנשרפו כל מיני כבאים ושוטרים. אסון גדול זה היה. הכנסו לפניקה רצינית הממשלה. לא היה מספיק מטוסים של כיבוי וכו'. באמת מלחיץ זה היה האש הזאת. מאוד מאוד מלחיצה הייתה. מי יודע למה זה יכול היה להתפתח אם לא היו שולחים קצת מטורקיה, לא יודע, מכל מיני מקומות שלקחו מטוסי כיבוי. טוב, אומר, כתוצאה מכך כל העם נפל על פניו ואמר, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. הרי אליהו אמר להם, עד מתי אתם חיים בשני העולמות? מה זה? אומר, אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו, ואם הבעל, האלילים הארורים האלה, הם האלוקים, לכו אחריהם. מה אתם פוסחים על שני הסעיפים? גם פה רוצים, גם פה רוצה להיות גם בעולם הבלוף, גם שעה הוא בישיבה, חמש דקות אחרי זה הוא בדיסקוטק בתל אביב עם הגויה שלו. איך אתה חי בשני עולמות? היה בשיעור תורה עד עכשיו, הולך הביתה מעשן סמים.
היה ארבע שעות בישיבה, הולך מסתכל כל היום כדורגל. מה אתה, איזה מין חיים אלה? חצי חיים פה, חצי חיים שם. נבחר כבר אם אתה עם השם או שאתה בבלוף. אז מה קורה פה? אליהו אמר להם, אנחנו נראה איזה אש תרד מן השמיים ואיזה קורבן היא תיקח, שלכם או שלי. והם באו והתפללו וצעקו לבעל, שום דבר, אין קול ואין עונה. איך שאליהו פתח, ירדה אש מן השמיים, שרפה את כל הקורבן, זה הפעם השישית שירדה אש מן השמיים. עכשיו, שש פעמים שירדה אש לרעה, לא לטובה. עד עכשיו זה היה לטובה כל הפעמים האלה. פעם אחת שהמית פה את נדב ואביהו אצלנו בפרשת שמיני. פעם שנייה המית את המתעוננים במדבר, הקדוש ברוך הוא שונא מתלוננים. תאכל מה שנתתי לך ותגיד מיליון פעמים תודה ותשתוק. מה אתה מתלונן? אין לי, יש לי, המכונית, קשה לי, אין לי, אני לא יכול. חיים לא קלים, רוף קשה, חם מדי. מה אתה מתלונן? אם היית יומיים באושוויץ, היית מבין באיזה פיקניק אתה חי היום. איך אני אומר לילדים שלי, למה אתם זורקים את האוכל ככה? לא, לא, מזלזלים בסנדוויץ', נשאר, חצי, לא אכפת להם. אז אני אומר להם, מה זה? אז אני אומר להם, באושוויץ אנשים הרגו על החתיכה הזאת. הרגו, לידרלי, הרגו אחד את השני. אז הם, מה הם עונים לי? ברוך השם, אנחנו לא באושוויץ. ככה הם עונים לי. אבל זה טוב להחדיר להם את זה בראש. אמנם הם מזלזלים בתשובה, אבל בתוך זה זה נכנס להם בתת מודע. הפעם הבאה הוא כבר יחשוב פעמיים לפני שהוא זורק ומזלזל באוכל, כן? אז מה כתוב כאן? התלוננו במדבר, אין לנו מספיק, למה הוצאת אותנו למדבר? ירדה אש מן השמיים, שרפה אותם. פעם השלישית, 250 איש שנקברו חיים יחד עם קורח באדמה, גם ירדה אש ושרפה אותם בירדתם לאדמה. זה לא היה רק שפתחה, נפתחה אש, אלא ירדה גם אש. דבר פעם נוסף, זה ששלח המלך החזיה כדי לתפוס את אליהו הנביא, הוא שלח 50 אנשים שלו, ירדה אש מן השמיים ושרפה אותם, את החמישים האלה. והפעם השישית והאחרונה, נפלה אש מן השמיים ושרפה את הצון ואת הנער, היא פגעה, לא יודע אם הם מתו לגמרי, פגעה בצון ובנערים של מי? של איוב. איוב התלונן, ירדה אש. המתלוננים התלוננו, ירדה אש. אסור להתלונן. קבל מה שנותנים לך מן השמיים. איזו עשיר השמח בחלקו. לא משנה כמה יהיה לך, אם אתה סגנון של בן אדם מתלונן, כל דבר לא מספיק לך, אף פעם לא תהיה מאושר. תלמד להסתפק במה שיש. יש הרבה, תודה רבה. יש קצת, תודה רבה, גם זה לא חייבים לי. זה הבעיה של הדור המפונק הזה שגדל בעולם. ילדי השוקולד והאינטרנט. כולם מפונקים, מה הולך פה? לא פלא, הצבא כבר לא יכול להתמודד עם המחבלים הארורים. כל אחד מהם גוליאת, ואנחנו אמורים להיות דוד. אף פעם לא היינו גורילות. אבל הגורילות של היום הם כבר סתם, מלאים באוויר. אני זוכר שהייתי חייל, היה לנו צבא רציני, שמע, זה לא היה מסיבי. היום לצערי הרב, בשתיים, שלוש המלחמות האחרונות נגד ארגוני גרילה וטרור, אנחנו מפסידים בכל הקרבות. כל הקרבות הפסדנו. זה שזורקים פצצות במטוסים ומורידים בניינים, זה לא גבורה. לא פגענו במחבל אחד בחיזבאללה, הם כולם בבונקרים חזרו חזרה לשגרה. זה שירינו, הרגנו 1,000 פלסטינאים, רובם סתם אזרחים שנפגעו מהפצצות, הרסנו להם את כל עזה. בסדר, זה לא נקרא לנצח במלחמה. המחבלים כולם חיים. לא מתו כמעט אף מחבלים. כל ראשי החמאס, כולם בשלטון, הכל כרגיל, כספים מאיראן, מנהרות כרגיל חזרו לחפור. סתם, מלחמת סרק. שום דבר לא השגנו. ומאלה, אנחנו רואים שהצבא, כשבחו כבר מכין אותנו, עוד מעט יבוא משיח, אל תסמוך על הצבא שיציל אותך בגוג ומגוג. לא יציל אותך הצבא, רק אליי אתה צריך לקרוא. רק אני יכול להציל אתכם. הדבר האחרון להיום, צריכים להבין על מה בדיוק נדב ואביהו נפטרו, ובזה נסיים.
כתוב ככה, יין ושחר אל תשת, אתה ובניך איתך בבואכם אל אוהל מועד. אסור לשתות אלכוהול ולהיכנס לשרת בקודש. אם תשאל, למה, מה רע באיזה כוסית וויסקי לפני שאתה נכנס, אני מכניס לך מצב רוח טוב, לא? ראיתם קצת בחתונות, שולטים איזה כוסית שניים, פותחים את הכפתורים, ריקודים ביוונית על השולחנות, שעוברים צלחות, נשקים אחד את השני, תראה איזה שמחה. מה הבעיה? הרי יש פסוק מפורש, ויין ישמח לבב אנוש. נכון או לא? לא להגזים, לא להשתקע. יש בארץ המשך לפסוק הזה. בארץ החילונים הוסיפו המשך לפסוק הזה. שמעתם אותו או לא? יין ישמח לבב אנוש, ואישה כמו... לא שמעתם? איפה אתם חיים? יין ישמח לבב אנוש, ואישה כמו חור בראש. ככה המציאו בארץ. טוב, זה אולי אנשים שאתם יודעים, לא כל כך צדיקות. ברוך השם, אצלנו האישה היא לא חור בראש, היא כל הבסיס של הבית. כתוב ככה, כתוב, פיקודי השם ישרים מסמכי לב. המצוות של השם, מהיושר שלהם, זה מביא לאדם סיפוק. סיפוק מביא את האדם לשמחה. לכן המצוות, עובדה, תראו, אלה שהם חוזרים בתשובה, איך קוראים להם בארץ? ובאורות. הוא באמת באורות, הוא בעולם אחר, הוא לקח מין איזה סם רוחני כזה, שהוא התחיל לשמור מתורה, מצוות, הוא בא לבית הכנסת, הכל חדש בשבילו, הוא בעולם אחר, אומר איפה הייתי ואיפה באתי, תראה איזה עולם חייתי. זה, התורה מחיה אותו, פתאום נכנס לו ככה מין עושר כזה, טוב. השאלה, למה אם ככה אסור לשתות איזה כוסית יין לפני? הרי כתוב שצריך לעבדו את השם בשמחה, לא? אז הכוסית יין לפני השירות שירות בקודש, היא תעשה את המצווה עוד יותר טובה. אלא מה? השמחה הזאת היא שמחה חיצונית מדומה. מה הפירוש? היא לא שמחה אמיתית, זה שמחה מלאכותית. הקדוש ברוך הוא מעוניין שאדם תהיה לו שמחה פנימית אמיתית מכוח התורה והמצוות. לא שמחה שאדם ישן איזה סם או לקח איזה כוסית אלכוהול, ועכשיו הוא שוכח מהצרות לאיזה שעה, שעתיים, והוא מחייך וצוחק. לא, זה כמו סם, זה תרופה, מה זה זה? זה כמו אחד שבא למכונאי, המנוע שלו עומד להיגמר, כל המנוע, שן, ריחות וזה, והמנורה, לבדוק את המנוע, בדוק מנוע, בדוק מנוע, המנורה מצפצף ומעבבת. אז המכונאי אומר לו, אין בעיה, תחזור עוד שעה, בעיה תיפטר. חוזר, $100, תן. הוא גזר את החוט, אין יותר אור. גזר לכאורה, הבעיה נפטרה, הנה, אין בעיה. עכשיו הוא יכול ללכת לעבור טסט. רק מה הבעיה? עוד שעה אותו יעלה באש יחד עם הנהג. זה מה שנקרא שמחה מדומה, סמים, אלכוהול, זה הכל שקר, מה זה? אז תראו דבר מעניין. הוא אומר ככה. הוא אומר, יין ושחר אל תשת, אתה ובניך איתך בבואכם אל אוהל מועד. יש מצבים בתורה שמותר לאדם לשתות אלכוהול. התורה היא לא בעד שתייה. אבל יש פעמים שהתורה מתירה לשתות. מה הם הפעמים שמותר לשתות ליהודי? שמצווה אפילו לשתות. מתי? חוץ מפורים שכולם יודעים. שבת, יום טוב, מה עוד? פסח. יש כמה פעמים שצריכים לשתות יין, נכון? בואו נראה. פעם ראשונה... שמחת נישואים, פעם שנייה חנוכת בית, פעם שלישית סעודת הודיה, פעם רביעית ברית מילה, פעם חמישית קידוש והבדלה, פעם שישית פורים. כל זה מרומז בפסוק הזה. שומעים? יש סוד פה בפסוק הזה, תראו, תשמעו טוב. יין ושחר אל תשת. יין ושחר אל תשת. אתה ובניך איתך בבואכם אל אוהל מועד. שמעו טוב. הדבר הראשון אמרנו שמחת נישואים. מה זה נישואים? להקים בית בישראל. אתה ובניך איתך. התורה מרמזת משפחה, נישואים. שתיים, שמחה של חנוכת בית. איפה מרומס פה בפסוק? בבואכם אל אוהל מועד. מה עשו? חנוכת הבית, כן? סעודת הודיה, שמחת הודיה. שאדם קם ממחלה מסוכנת וחייו ניצלו, היה צריך למות וניצל. עושה סעודת הודיה, כתוב בפסוק, ולא תמותו. רמז שניצל, כן?
דבר רביעי, סעודת ברית מילה, כתוב חוקת עולם. איך אנחנו יודעים שברית מילה זה חוקת עולם? כתוב בפסוק, והייתה בריתי בבשרכם לברית עולם. מרמז כאן על ברית. דבר חמישי, אמרנו קידוש והבדלה. מה כתוב כאן בפסוק בהמשך? להבדיל בין הקודש ובין החול. להבדיל בין קודש לחול. הבדלה בכניסה, הבדלה ביציאה. מה ההבדלה בכניסה? שעוברים מחול לקודש עושים קידוש, שעוברים מקודש לחול עושים הבדלה. עלייה, ירידה, כן? והדבר האחרון, פורים. סליחה, יש שמחת פורים ויש גם סיום מסכת. סיום מסכת זה הדבר השביעי. איפה כתוב כאן בפסוק על פורים? להבדיל בין התמה ובין התאור. מי זה התמה? המן. מי זה התאור? מרדכי. ארור המן, ברוך מרדכי. זה כל הרעיון של פורים. חייב איניש לבסומה עד דלא ידע. אדם חייב לשתות עד שהוא מתבלבל כבר מי מביניהם ארור, מי מביניהם ברוך. מרדכי הוא הצדיק או אמן הוא הצדיק. כבר מבולבל, הוא לא יודע. הוא הגיע למצב כזה שהוא כבר לא בטוח, כן? והדבר האחרון, סיום מסכת. מה ההמשך של הפסוק? להורות את בני ישראל. שלומדים, אז עכשיו עושים סעודה וקוראים את סוף המסכת וכולם שומעים. זאת אומרת, תראו, בפסוק אחד הוא רמז לך על 7 פעמים שאתה יכול לשתות אלכוהול לפי היהדות. עכשיו, מתי בפרשה שלנו, יש הרי בתורה 304,805 אותיות. יש אמצע התורה במילים, אמצע התורה באותיות, אמצע התורה בפסוקים. יש אמצע התורה, מחלקים את זה לפי כמה חלוקות. עכשיו פה בפרשה שלנו התורה מחולקת באמצע. לפי מה? לפי מילים. כמה מילים יש בתורה? בואו נראה באמת כמה מילים יש בתורה. קודם כל אמרנו 304,805 אותיות. אתם איתי? כן. כמה פסוקים יש בתורה? בואו נשמע, תשמעו טוב. קודם כל יש 54 פרשות בתורה. 54. כמה פרקים יש בתורה? 187 פרקים. כמה פסוקים יש בתורה? 5,845. כמה מילים יש בתורה? 81,404. כמה אותיות? 304,805. עכשיו, אם יש 81,404, ואתה רוצה לחלק את זה באמצע, כמה יהיה? 40,702. 40,000 מילים, 702, ועוד 40,702, זה ביחד 81,404. איזה מקום, בין איזה מילה למילה בפרשה שלנו, התורה נחלקת. לא תאמינו. באיזה מילה? תראו מה זה, מדהים. באיזה מילה? נו, אתם חשבתם על זה או לא? כתוב ככה. שמעו טוב. ואת שעיר החטאת דרוש דרש משה. דרוש פה? דרוש דרש. דלת רשין, חצי דלת רשין. להראות לך כל דבר פה מתוכנן, את חוט השערה. יכול היה להיות בכל מקום אחר, גם כן יפה. לא, אני אחצה את התורה שמילה אחת מימין והמילה של שמאל הם יהיו זהות. שתראה בדיוק, אין הבדל בין החצי הזה לבין החצי הזה. זה קדוש, זה קדוש. תראו איזה עומק יש פה. וישמע משה ויתב בעיניו. מה זאת אומרת וישמע משה ויתב בעיניו? שמעו טוב. וישמע משה ויתב בעיניו, לפני שנסביר מה זה וישמע משה ויתב בעיניו, בואו נסביר קודם כל מהם החטאים של נדב ואביהו. כתוב ככה, 4 דברים, חטאים הכוונה, מתו בניו של אהרון. בכונם כתוב בהם מיתה. ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם וימותו לפני השם.
א', על שנכנסו שטויי יין במקדש. מאיפה ידעו חזל שנדב ואביהו שתו יין ונכנסו לשרת במשכן? איך הם ידעו את זה? מה, להמציא עלילות על צדיקים? יעלה על דעתכם שהרבנים הכי גדולים שהיו בהיסטוריה, שהיו נקיים וצחים וקדושים ובעלי רוח הקודש, ולא היו עושים עבירה אחת בכל החיים, יכתבו עכשיו צ'יזבטים על אנשים שכתובים בתורה וימציאו עליהם עלילות, יוציאו להם שם רע? מה אתם אומרים? מילא, אנחנו בדור שלנו, אין לאנשים יראת שמיים. סתם ממציאים דברים, סיפורים, צ'יזבטים, לא עושים חשבון. אבל אז, לפני 2000 שנה, רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, רבי יוחנן, אלה אנשים, רבי יוחנן, 10 בנים שלו מתו, לא הפסיק ללמוד תורה. אלה אנשים שלא נגעו בפרוטה בלי רשות, אלה אנשים שלא הפסיקו דקה בחיים שלהם מעבודת השם. אפילו בדורנו יש אברכים שבחיים לא יוציאו מילה לשון הרע. אצלנו בישיבה יש הרבה כאלה. דבר, לא שום מחיר הוא לא יוציא מילה רע על מישהו. מקפידים על זה כאש. אז מה, הם עדיפים על חזל? ודאי שלא. אז מאיפה חזל ידעו? בואו אני אראה לכם, תראו מה זה. כתוב ככה. על שנכנסו שטויי יין במקדש, שנאמר, יין ושחר אל תשתה אתה ובניך איתך, בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו. התורה אמרה, מתי כהנים יכולים למות? אחד, שותים יין ונכנסים לשרת. זו אפשרות ראשונה, חזל אומרים. אפשרות אחת. יכול להיות שהיה כל 4, יכול להיות שרק אחד מהם, אבל זה כל 4 אפשרויות, כי על שאר הדברים לא נאמר תמותו. זה אחד מתוך 4 האלה, או ששתו יין, ב', נכנסו לאוהל מועד בלא רחיצת ידיים ורגליים. למה? אתם יודעים, הערבים, שהם נכנסים להתפלל, יש להם בחוץ כיור עם ברז, והם שוטפים את כל הידיים, עד לכתפיים כמעט, ואת כל הרגליים, יש להם גלימה, הם מרימים את הגלימה, שוטפים את הרגליים, עושים נטילת רגליים, ומורידים את הנעליים. איפה הם למדו את זה הערבים? מההתנהגות של היהודים בבית המקדש. או היו הולכים יחפים בבית המקדש, גם היו מתארים את הידיים ואת הרגליים. רק היום בימינו התאומה היא גדולה, אין טעם לנתאר את הרגליים, התאומה לא יוצאת. אבל אז בזמנם היו מתארים ידיים ורגליים. היה כיור וכו', כל הדברים האלה. ואלה, מפה הם למדו. רק מה, שמעו טוב. כתוב פה בפסוק, בבואם אל אוהל מועד ירחצו מים ולא ימותו. משמע אם לא ירחצו, לא יתארו את עצמם ברחיצה ונכנסים, חס וחלילה יכולים למות. האפשרות השלישית, שנכנסו מחוסרי בגדים. יש לכהנים כמה בגדים שצריכים ללבוש, חליפה שלמה וכו'. יכול להיות, אומרים חז"ל, שלא לבשו מעיל תכלת בשעת העבודה. יש אחד הבגדים, זה מעיל תכלת. אולי לא לבשו, לא יודע, חם להם, הורידו, לא בא להם, נכנסו בלי המעיל הזה, שימו לב. איך יודעים את זה? שכתוב, והיה על אהרון לשרת ונשמע קולו דתתה, מסבירים שם שהוא לא לבש ולא ימות. שהוא חייב ללבוש את כל הבגדים האלה, למה אם לא, חס וחלילה ימות. ועל ידי שלא היו להם נשים, זה הדבר הרביעי, לא התחתנו. ולא היה להם בנים, שנאמר, וימות נדב ואביהו, ובנים לא היו להם. למה לא כתוב, וימותו נדב ואביהו? למה וימות? היה צריך להיות כתוב, וימותו. ולמה נדב בא לפני אביהו? בנוח שהשתקר, כתוב, והייתה כרם וישת, והשקר, הבן שלו חם, עשה לו מה שעשה לו, סירס אותו. אחר כך באו שם ויפת וכיסו את אבא שלהם בסמלה. לא כתוב שהם שניהם כיסו, כתוב רק שם, כתוב בלשון יחיד, שם ויפת הצטרף אליו. כי שם גרם שילכו ויעשו. פה לכאורה תלונה יותר היא נגד נדב מאשר אביו. מי זה נדב? נדב חזר בגלגול, מי הוא היה? הארי כותב. נדב חזר בגלגול של שמשון. כתוב שמשון בדן, משבט דן. בדן, תסובב את האותיות, זה נדב. מה היה הסוף של שמשון? נתפס באישה גויה, דלילה. יש מחלוקת בין החכמים אם התגיירה, אם הוא הלך איתה אחרי גיור או בלי גיור. מחלוקות גדולות יש על זה. אבל דבר אחד, ברור.
בין בהתגיירה, בין בלא התגיירה, ללכת אחרי הגויה היפהפייה הפלישתית הזאת, מזרע הרעלים הפלישתיים, זה לא היה מעשה חיובי, מעשה שלילי. הוא שילם על זה מחיר יקר. היא גילתה את הסוד שלו לרומאים, עברו אותו, שמו אותו בבית האסורים, עד שזה הביא למותו. כן? הוא מת עם פלישתים, תמות נפשי עם פלישתים, יש אומרים, הכוונה, כמו שפלישתים אין להם עולם הבא, גם הוא חס וחלילה. זה הכוונה, תמות נפשי עם פלישתים, לא תמות גופי. גוף תמיד מת בסוף. הנפש, חס וחלילה, הנפש, תמות נפשי, הוא כתב. ויש אומרים, לא, אלא הכוונה, אני מוכן למות ולהיות ב-3,000 שונא ישראל מסביבי. העיקר להוריד אותם יחד איתי, כן? עכשיו תשמעו טוב. למה נדב ואביהו לא התחתנו? אומר לו נדב לאביהו, נדב אומר לאביהו, איזה בחורה פה ראויה לנו, אתה ואני? מי מתאימה לנו? אנחנו ממשפחת האצולה. דוד שלנו מלך, משה רבנו, מלך. דין של מלך יש לו. אבא שלנו כהן גדול. דוד שלנו, אמא שלנו, מי זה אמא שלנו? אלישבע, אחות של נחשון בן עמינדב. זאת אומרת, נחשון הוא ראש השבט. זאת אומרת, דוד שלנו ראש שבט. אבא שלנו כהן גדול, הדוד שלנו השני הוא מלך, עם מי נתחתן פה? יש אחת שראויה לנו? עכשיו, היו אלפי נשים שמתחננות שהתחתנו איתם, צדיקות, יפות, הכל טוב ויפה, אבל מה, איך אומרים, אף שלהם מה בשמיים? אומר, שמעו טוב מה אומרים פה. אומרים, אמר רבי לוי, אם זה לא היה כתוב בגמרא, לא הייתי מעיז לומר את זה, שלא יהיו פה הבנות. אני קורא לכם דברי חז"ל. אמר רבי לוי, שחצנים היו נדב ואביהו. שומעים? תראו מה זה, איזה טענה קשה. שחצנים? מה זה שחצנים? שיא הגאווה, מה זה שחצנים? מי יכול לכתוב בתלמוד על נדב ואביהו שהם שחצנים? אלא אם כן זה לא אמת לאמיתה, זה מסורת של חז"ל. יש מישהו שיעיז לכתוב על מישהו בתורה שהוא קדוש וכו' ויכתוב עליו שהוא גאפתן? אלא למה כתבו? כדי ללמד אותך מה זה חטא הגאווה והיוהרה. כמה צריך להיזהר מזה שאפילו אנשים גדולים נופלים בזה. שמעו טוב, הרבה נשים היו יושבות בלא בעל וממתינות להם. ומה הם היו אומרים? אחי אבינו מלך, משה, אחי אמנו נשיא, נפשי שבט, נשיא שבט יהודה, נחשון בן עמינדב, שהוא האח של אלישבע, שזה אמא שלהם, זה הדוד שלהם. אומר, אתה ואני כהנים, אבינו כהן גדול, אנחנו סגני כהונה, איזה אישה הוגנת לנו. הם לא ברמה שלנו. השם אמר, אתם לא רוצים להתחתן להביא ילדים, יש לכם זמן למשחקי גאווה? כבודו הופיע מהר פרן. אתם רוצים לבוא, ברוך השם, אם אנחנו נחיה לפי השעון שלך, מנשה, 5 דקות, נחיה עד גיל 700. ברוך השם, אם 5 דקות זה 1.5 שעה, אז תעשה לבד את החשבון, גיל 7,000 לא נגמור. ברוך השם, אשריך. טוב, אתם שומעים, בקיצור, אז הוא אומר ככה, הוא אומר, אם אנחנו, אין אחת שראויה לנו, לכן מה? לא נתחתן. מה היה העונש? השם נדב שיזם את השיחה כביכול. מה היה העונש שלו? נפל בגויה. בגלגול הבא שלו, הוא חזר כשמשון, נתפלה אליו הדלילה הזאת, הרסה לו את החיים. מידה כנגד מידה, שומעים? הכל בעולם הזה, מה שאתה אוכל, מבשל, ככה אתה תאכל בסוף. רק אנשים לא מבינים את זה, שומעים? איך יודעים שהגופות שלהם לא נשרפו? כתוב, קרבו, שאו את אחיכם אל מחוץ למחנה, והלא כבר נאמר, ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם, אלא מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שלח 2 חוטים, בחותמם, באף שלהם, ושרף מבפנים, ובבשרם לא נגע ולא ממלבושם. איך יודעים? שנאמר, ויקרבו,
ויסאום בכותוניהם אל מחוץ למחנה. איך אפשר להרים אותך עם כל הבגדים אם נשרפת? מכאן ראיה שהגוף לא נפגע, לייזר ירד, לייזר, לייזר. 3,400 שנה, שני חוטי אש ירדו מן השמיים, נכנסו בתוך האף, שרפו אותם מבפנים, כמו מייקרוויב. מיקרוגל, איך הוא מבשל? לא מבחוץ אל הפנים, מפנים אל החוץ. ידעתם את זה? המיקרוגל חודר בפנים לנקודת האמצע, זה מעניין. ומבפנים הוא מבשל. אם אתה לא מאמין, קח תפוח אדמה, תכניס אותו במיקרוגל, לחמם אותו, שים אותו נגיד 20 שניות, תוציא אותו. תחתוך אותו באמצע ותיגע בו מבחוץ, תיגע בו מבפנים, תראה מבפנים הוא הרבה יותר חם. הוא מבשל אותך מבפנים. שומעים? טוב, אנחנו סיימנו באופן כללי, באופן כללי סיימנו, בואו נראה, רק שלא שכחתי פה איזה משהו. כן? טוב, סיימנו גם את זה. להבדיל בין התאמה, או, יש דבר אחד נוסף שלא אמרנו עליו, כתוב וישמע משה ויתב בעיניו. כתוב במסכת זבחים, משה לעולם לא אמר משהו אם הוא לא היה יודע אותו בוודאות. לא התבייש, לא היה לו גאווה. אמר, לא יודע, שכחתי. היו דברים שהוא שכח, הוא אמר שכחתי. שמעתי ושכחתי. כך כתוב במדרש תורת כהנים. מה זה וישמע משה ויתב בעיניו? כתוב ככה, משה היה כל חייו מלמד תורה לבני ישראל. מטבע הדברים, מי שמלמד זמן רב, חש עייפות מסוימת ברבות הימים. הוא מבקש לפעמים גם ללמוד מאחרים, נמאס כל הזמן ללמד, תן גם נשמע גם אני משהו, כל הזמן רק אני מדבר. לחש חש משה סיפוק רוחני גדול, בשעה שאהרון אחיו העמידו על כך ששכח משהו מתלמודו. אמר לו, שכתוב בתורה, שמשה שמח, הכוונה מרוב הענבה שלו, לא היה, היום בן אדם, אם מישהו מתקן אותו, הוא מתעצבן. מי הוא שיתקן אותי? אבל אומר, אדם שהוא ענב למה, אומר, תודה רבה, אני כל כך מודה לך שתיקנת אותי, שאני לא אלמד טעות. זה הסוד של משה, הענבה שלו הביאה לו את כל גדלותו. כי חוכמה במשה, היו גם באחרים חוכמה. מה היה מיוחד במשה? הכתוב, עבדי משה, והאיש משה ענב מכל אדם. זכרו תורת משה עבדי. מה? כי משה ענב מכל אדם. מה הסיבה שהשם בחר בו? ענבה. אם בני העולם, בני האדם בעולם, ידעו לעבוד על המידות הרעות שלהם, על הגאווה, על הקנאה, על הכבוד, על הלשון המזלזלת, על הסרקסטיות, על חוסר כבוד, על תרבות הדיבור המקולקלת שפשטה בארץ בכל פינה. כולם מבזים את כולם, כולם מלכלכים על כולם, כולם רוצחים אחד את השני. יש לי הרצאה שקוראים לה רוצחים עם עת ביד. כל מה שקורה היום, היום פעם זה היה עת, היום זה מקלדת. זה אותו עניין, כן? רוצחים אנשים, הורגים אנשים. ואני אומר לכם, אני, אם היה לי כוח, אם הייתי בפוליטיקה, הדבר הראשון שהייתי משנה בארץ, לפני כל מה שמדברים, יש המון דברים לשנות. בראש ובראשונה, הייתי מוציא חוק, שמי שכותב כל משהו אי פעם באינטרנט, חייב לכתוב עם השם האמיתי שלו, ואין דרך לשים שם אחר. מה פירוש? יש לך IP אדרס, יש לך שם של זיהוי של המחשב, בזמן שאתה רושם את המחשב, אתה שם שם. וכל פעם שתכניס שם אחר שלא מתאים לשם הזה, לא מקבלים את מה שאתה כותב. לא יכול, גמר, נגד החוק. עכשיו, ברגע שאתה יודע שכל מה שאתה כותב, יודעים שזה אתה, תפקו לך בדלת מחר, משטרה, אדוני, אתה יסדת לרצח, בוא, חקירה. 99.9% מהלשון הרע שכותבים באינטרנט יעלם מיד. ואז ממילא כל הסינת חינם, 90% ממנה ירד. אנשים יפסיקו לרצוח אחד את השני, יתחילו קצת יותר להקשיב אחד לשני. מה ששנוי עליך אל תעשה לחברך, מה שחזל מזהירים, סוף סוף יתחילו לחשוב על זה פעמיים. ישמעו ש4-5 אנשים קיבלו עונשי מאסר כבדים, על זה שהוציאו עלילות על אנשים באינטרנט.
ממילא לכל המדינה הזאת תנצל מהבור הנוראי שהיא נמצאת בו. זה ישפיע מאוד גם בשמיים על הדינים. כל כך הרבה אנשים מתו בחודש ניסן בארץ ובעולם, יהודים. לא יאומן מה שקורה. אחד נרצח פה והשני שם, ותאונות דרכים, שבעה מתו השבוע שעבר בתאונות דרכים, ושני גדולי הדור נפטרו, אמרתי לכם, אחד בתחילת פסח, אחד בסופו. וגם שבעה ילדים פה ממש בתחילת החודש גם כן נשרפו. נורא והיום מה שקורה פה. ואנשים, עולם כמנהגו נוהג. אין חשבון נפש, אין חשבון נפש. זה אחד החוקים העיקריים שחייבים לשנות במדינה. אם לא ישנו את זה, המדינה הזאת תבוא לידי חורבן סופי. זה, לא רק שתהיה מלחמת אחים בסופו של דבר, גם עכשיו יש, תראו איזה סינה יש. פרדים, אשכנזים, מרוקאים, זה מלחלך על... כל שבוע משהו חדש. עיראקים ומרוקאים ואשכנזים וכל השטויות האלה. אנחנו נגיע לידי חורבן. אם לא יתעוררו הפוליטיקאים, לפחות משהו אחד שיעשו מועיל. הלוואי שהדברים האלה יגיעו לאחד הפוליטיקאים. שיגיע, שיתחילו לצעוק בכנסת, לשנות פה את החוק, חביבי. לשנות פה את החוקים. חייבים לשנות פה את החוקים. לאט לאט, הבגץ, מתחילים קצת לקבל שכל בארץ. שמעתם? בימים האחרונים הם קצת קיבלו קצת שכל. הוציאו עכשיו איזה חוק בארץ. שמעתם או לא? אתם לא מותקנים, נכון? זה לימודים שלנו. אה? הוציאו חוק, הבגץ אמנם הוציא כמה ממה שכתבו בחוק, אבל העבירו את החוק. זאת אומרת, הם מתחילים להעביר, אני לא יודע בדיוק את כל הפרטים שם, אבל מתחילים להעביר כמה חוקים שיצילו את עתיד המדינה. שיצילו את עתיד המדינה. למשל, אחד מהחוקים היה שם עם, אני חושב, אזרחות משהו, שמישהו ש... לא יודע, עדיף לא לדבר על זה, כי אני לא יודע את כל הפרטים. את שמעת את ההחלטה של בגץ היום, אתמול או שלשום, שהם העבירו איזה חוק, שהביאו את החוק הזה לבגץ, והם לא פסלו אותו. היה משהו מאוד חשוב, אני לא זוכר את כל הפרטים, לכן לא כדאי לדבר על זה. טוב, נדבר על זה אולי בהזדמנות אחרת. טוב, אנחנו סיימנו להיום, שיהיה לכם שבוע טוב ומענה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.